הבטחתי לכם אנרגיות טובות, ערב טוב הפטריוטים, גרסת יום חמישי, שוב תודה שהצטרפתם אלינו, אנחנו כאן עד 10:30 ויש המון על מה לדבר, כי כמו שאמרתי, יש מלחמה בצפון, והלוחמים שלנו ממשיכים להילחם בעזה, ויש פסגה בקטר, ועניינים, עניינים שונים, ואנשים שאומרים דברים מטורללים ועזועים, וגנרלים שמבטיחים הבטחות, והרצי הלוי שמבקר היום בבקום. בקיצור, המון המון להתעסק בו. בשביל לעזור להתעסק בזה, הבאתי לפה חמישה אנשים נפלאים שיעזרו לנו להבין מה קורה פה בכל הבלאגן הזה. הראשון שבהם הוא יותם זמרי. אמרת שיש מלחמה בצפון. אני לא אגיד מי זה בקהל, כי הם ביישנים, אבל יש פה זוג שהגיע ישר ממטולה. וצריך לשבת לדבר עם האנשים האלה כדי להבין קצת מה הם עוברים, כדי שלא יעבור לידינו, אבל הם אנשים מלאים ברוח ובעוצמה וכל הכבוד. חד משמעית, האמת ש... אני רציתי לתת להם לדבר, כי חשוב לשמוע את האנשים האלה, ובאמת, לא לשכוח מה קורה בצפון, כי כולנו קצת מתפזרים לפעמים. יש בצפון מלחמה, ואני באמת, כמו שזמרי אמר, וזה הדבר הכי חשוב, דיברתי איתם, אנשים שנמצאים בעצם באזור מלחמה, והרוח באופטימיות שלהם, וואו, דברו עם האנשים האלה גם כדי לדעת מה קורה, וגם כדי לחזק אותם ולהתחזק בעצמכם. ועכשיו הבטחתי שני חרדים, לכן אחד מהם יושב בצד הזה, ולא במושב שאנחנו הקצינו, הגטו הקטן החרדי שהקמנו פה, יקי אדמקר. ערב טוב. אתה מזכיר את העניין הזה של אנרגיות טובות, אז נתקלתי באיזושהי אמרת וואטסאפ שהופצה ככה לאחרונה בכל מיני קבוצות, ככל שנתמקד בטוב, הוא יהפוך לרוב. אז הייתי אתמול באירוע מאוד מאוד מיוחד של ארגון בלב אחד בחולון. זה ארגון שבאמת נותן מענה ויחס כל כך חם ואוהב לילדים מיוחדים ובני משפחותיהם. עומד בראשו חבר טוב מאוד שלי, דודי וייטמן. ואמרתי, אני חייב לדבר על זה כאן בפטריוטים, כי קודם כל זה היה אירוע שהוא מלא מלא בחסד ומלא מלא בטוב. והדבר הנוסף שבגללו אני מדבר כאן עליו, כי כל מאות המתנדבים שנמצאים שם, מסתבר צופים בפטריוטים, אז הם אמרו, אתה חייב לדבר עלינו. אז אני חייב להגיד לך שזה היה אירוע מרגש, שאתה רואה ילדים מיוחדים שכל אחד מהם הוא מלאך, עולם ומלואו, מקבלים אנרגיות ושמחת חיים בזכות ההופעה ובזכות הפעילויות שעושים להם. אז כל מה שנותר להגיד לכל החבר'ה שם זה שפו, הם מלאכים, הילדים האלה מלאכים, וגם המתנדבים האלה הם צדיקים. כל הכבוד, איך קוראים לעמותה? בלב אחד. בלב אחד. גם בתוך הכל, עדיין האנשים הטובים האלה ממשיכים לעשות את שלהם, גם ילדים עם צרכים מיוחדים, עדיין צריכים אנשים שיטפלו בהם, וקשישים וכל מה שאנחנו מכירים, כל הכבוד לכל מי שממשיך לעשות את זה, גם בדברים שאינם קשורים למלחמה. טוב, עכשיו החרדי השני שלנו, בואו נראה איזה עמותה הוא בא לקדם, ידידיה מאיר. אני עושה קדם לישעיהו הנביא, ודיברנו פה השבוע... לנחמו. נחמו, יפה. אתה עושה ספוילר, אבל אני אגיד קודם ש... יש הרבה אנשים שצמו השבוע לראשונה בתשעה באב. חלקם בפאנל אפילו השבוע דיברו, וזה מאוד מרגש אותי, כי זה אנשים שזה לשלם מחיר, זה קשה לצום. אבל לצום בתשעה באב ולא להכיר את ההפטרה של שבת נחמו, זה כמעט כמו לא לשבור את הצום. כי יש בכל שנה, יש את תשעה באב, אנחנו מקווים שיבנה בית המקדש השנה, באמת יש יותר מאי פעם רצינו את זה, ובעזרת השם נזכה. אבל עד אז יש... הפטרות נחמה, יש סדרה של הפטרות נחמה מעכשיו ועד כל חודש אלול, שבע פרשות, ההפטרה הראשונה היא השבת, נחמו, נחמו עמי, היפה שבה. יאמר אלוקיכם, כן, וחוץ מזה... דברו על לב ירושלים, תשמע, יש לי פה את הכל, אין בעיה. לא, כי אני אוהב את הקטע שהכירו שילמה כפליים מכל ההבנות שלה. וגם, עוד בפרשת השבוע, עוד לפני ההפטרה, עשרת הדיברות, שמע ישראל, בקיצור, גם בבית כנסת סוער. המיטב. לחלוטין. כדאי, גם אם אתם לא הולכים לבית כנסת לקרוא, וואי, אתה יודע מה הזכרת לי עכשיו? כל פעם זה קורה לי. ראיתי השבוע את הרב יעקב מדן עם הבן שלו, אלישע. והם דיברו על הפטרת נחמו, אתה יודע, הבן שלו, מי שלא יודע, נפצע, נקטעו לו שתי רגליים, גיבור ישראל באמת יוצא דופן, ואביו, שהוא רב חשוב. והוא אמר שמה, למה אומרים פעמיים נחמו? אז הוא דיבר על המלחמה ועל זה, ושרואים את האור, כמו שיקי אמר, הוא אמר, צריך להגיד, נחמו, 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 שאנחנו נצמח מזה, ויהיה טוב, תחפשו את זה, אם נוכל למצוא את זה, נראה לכם את זה, באמת, קטע מדהים. כל מה שאלישע מדן כמעט אומר, זה מדהים, איזה בן אדם. תודה רבה, ידידיה, על העלאת הרוח. ועכשיו, מישהי שלא רגילה להיות כאן, והיא לא רגילה להיות בעוד מקום, אנחנו נדבר איתה על זה שנייה, ליטל שמש.
כמה שנים את בתל אביב? לפני שנגיע לסוגיית תל אביב... את ביקשת את זה ממני. נכון. את אותי. אמרת, אני לא רגילה להיות פה. אתה יודע שהתחלתי בערוץ פה פטריוטים לפני עשור כמעט? כן. והנה, ברוך השם. אבל כל הכבוד לי שנקראתי לדגל, נשארתי פה מ-5 בערב, מהתוכנית שלי ב-5 בערב, אז כל הכבוד. הכבוד הוא כולו שלנו. כמה שנים את בתל אביב? וואו, הרבה יותר מדי זמן. להערכתי למעלה מ-15 שנה. וואו, והשבוע פרסמת שאת עומדת לעזוב. נכון, די. תסבירי. די, הגעתי למיצוי מהעיר הזאת. הגיע הזמן שלי לחזור למקורות, אזור השפלה, גדרה רבתי, רחובות, ניסיונה. זהו, התחלתי לחפש. אם מישהו שומע על משהו, אני כאן. אוקיי, יפה מאוד. זה כאילו, תל אביב זה לא אי, זה את. זה מה שאת באה להגיד. זה שתינו. אוקיי, אוקיי, פרידה באופן הדדי, זה דבר חשוב. ועכשיו, בפינת השמאל שלנו, האיש ממפלגת העבודה, היה מזכ"ל, והוא עדיין דבק בערכים של המפלגה הזאת, למרות שהיא קצת הלכה הצידה. איך אומרים? ערן חרמוני. אהלן, שלום, ערב טוב. תראה, אנחנו, הזכרת קודם את המלחמה שקורית בצפון, אנחנו תמיד מסתכלים על העבר, סוג של מלחמת התשה. הבעיה שהמלחמת התשה הזאת, בניגוד לקודמת, נמצאת באזורים שאזרחים שלנו גרים. ואנחנו גם נמצאים בתקופת המתנה, זה גם איזשהו מונח שמעבר, מחכים כל הזמן מה יהיה. אני אפילו לפני שבוע סיפרתי לכם שנערכתי, קניתי שתי שישיות, והיה ששום דבר לא קורה, ובינתיים אני שותה את המים. אבל בסוף בסדר. טוב, לשתות הרבה מאוד מים, פעם באתי קנה שישיות של בירה, זה יותר טוב. בדיוק. אוקיי, עכשיו חידוש, אבל הוא חידוש קצר מאוד, כדאי לכם להסתכל עליו, פחות מחצי דקה. פרסומת זהב, תראו את זה. אוקיי, עכשיו אנחנו נתחיל, כמו כל ערב, עם המלחמה. אנחנו נדע לעבוד טוב. פילדלפי זה דבר חשוב, כי זה מטפל בהתעצמות. אנחנו מכינים אבל אפשרויות לכל דבר שהדרג המדיני יחליט. יחליט שאנחנו נשארים על פילדלפי, נדע להישאר שם ולהישאר חזק. יחליט שאנחנו מנטרים ופושטים כל פעם שיש לנו אינדיקציה, נדע לעשות את זה. אנחנו נדע לעבוד טוב. טוב, אוקיי, צפון, דרום, איו"ש, הכל ככה מבעבע, כמו שאתם יודעים, ויש לנו את הסיפור מאיראן וחיזבאללה. בואו נראה כמה כותרות כדי להבין איפה אנחנו עומדים. עשרות מחבלים חוסלו, פצצו תשתיות טרור והושמד פיר מנהרה. חוסלו ביממה האחרונה ברפיח, חאן יונס ומסדרון נצרים, עשרות מחבלים. הושמדו תשתיות טרור והופצץ מבנה במרחב בו מוקם פיר מנהרה. חוסל גם מחבל ג'יהאד איסלאמי בדרג הטקטי. אוקיי, שעסק בשיגורים לעבר כוחותינו ולמרחב עוטף עזה. אגב, היום אני חושב שהרמטכ"ל, או שר הביטחון, אל תתפסו אותי במילה, אמר שהרגנו 17,000 מחבלים. התחלה יפה מאוד. בואו נראה עוד כותרת. תושבי בירות מעידים, כאן כמובן הלכנו לצפון, לבנון לא תוכל להתמודד, אנחנו מפחדים. מספר תושבי בירות, בירת בלבנון, אמרו כי הם חוששים ממלחמה כוללת עם ישראל שנראית באופק, עקב חיסולו של בכיר ארגון הטרור חיזבאללה פואד שקר. בעיר, זה כמו מלחמה קרה עבורנו, לבנון לא תוכל להתמודד, סיפר תושב בירות לבי-בי-סי. עכשיו אני רוצה להראות לכם איזה כפר, סתם כדי להעלות המצב רוח. בואו נראה איזשהו כפר שם בדרום לבנון ומה עובר עליו, זה לדעתי הייתה השאב. ירון, סליחה, הייתה השאב, זה היה הוא שאירו אתמול. ככה זה צריך להיראות. וככה בירות תצטרך להיראות עם כל האירוע הזה. איך אני יודע אם זה בגללנו או שזה סתם כפר בלבנון? זה נכון, קדימה זימרי. לא כל כך מכיר את הנתונים. כן, תשמע, היו כמה דברים מעניינים בדברים שאמר דובר צה"ל. אני חושב שהדבר הכי מעניין, מלבד ה-17... מה, המנהרות של פילדלפי? המנהרות של פילדלפי. שמרתי את זה לזה הבא, אתה רוצה לראות זה עכשיו? כן, נראה לי שזה הכי חשוב, זאת אומרת, כי לא היו התפתחויות... מכינים בגזרות. אבל היה דבר אחד פשוט, אומר דובר צה"ל, ממש בשבוע האחרון, או בימים האחרונים, צה"ל איתר והשמיד 50 מנהרות. בוא נראה, בוא נראה. אתה צודק, זה באמת הכי חשוב. חשוב. בשבוע האחרון השמדנו כ-50 תוואים תת-קרקעיים במרחב ציר פילדלפי. אנחנו ממוקדים באיתור, ניטרול והשמדה של התשתיות התת-קרקעיות במרחב. לא כולן מנהרות פעילות, חלקן ישנות מאוד שטופלו כבר בעבר. ובכל זאת, אנחנו מנטרלים את כולן בנחישות. כן, זמרי. קצת מצחיק אותי גם השימוש המוגזם במילה נחישות. זאת אומרת, איך מנטרלים מנהרה לא בנחישות? לא משנה. בקיצור, אני רוצה להזכיר לכם משהו.
50 מנהרות הוא מדבר בשבוע האחרון. עזוב את זה שלא כולם... 50 מנהרות. היו פה מערכת הביטחון של מדינת ישראל תמכה בהליכה לעסקה עוד לפני שנכנסנו לרפיח. כולם אמרו, אפשר לפני רפיח להגיע לעסקה ואז לחזור. אם בשבוע אחד ישמידו 50 מנהרות, תחשבו כמה יש שם, תחשבו כמה יחזרו לשימוש אחרי שנחתום על עסקה ונעזוב את ציר פילדלפי, אם חס וחלילה זה יקרה, שום סנסור, שום ניטור, כמו שאוהבים לקרוא לזה, לא יגלה את הדברים האלה. אם לא גילינו 3,000 מחבלים בזמן ודיניין שדוהר לעבר הגדר, איך קוראים לזה? שופל, שדוהר לעבר הגדר, הם מחכים שאנחנו נעזוב את פילדלפי כדי שיתחילו להזרים את הנשק בחזרה. אנחנו מגיעים להישגים מדהימים בעזה. משמידים מחבלים, מנטרלים מנהרות, עצירה עכשיו וויתור על ציר פילדלפי תהיה בחייה לדורות. ויש כאן עוד נקודה. ויש כאן עוד נקודה חשובה, איתמר, כי תשמע, כשמדברים על ציר פילדלפי, לרוב צהל ומדינת ישראל, כמעט ולא מזכירים את המילה מצרים, כדי לא לייצר כאילו עוד איזה חזית. אבל בסוף, מאיפה הגיע הנשק לעזה? מאיפה נכנסה כל התחמושת? בסוף, אני אומרת, גם מצרים וגם ירדן לא יכולות לאורך זמן לרקוד עד שתי חתונות. אנחנו רואים אלפי מסתננים בשנה מכיוון ירדן. אנחנו רואים את הירדנים עוצרים את הגבולות, לא נותנים לפלסטינים להיכנס. המצרים לא נותנים לפלסטינים להיכנס. עד מתי העולם כאילו יהיה צבוע ובצלה של דאגה לפלסטינים ילחמו במדינת ישראל? אבל כשצריך לפתוח את השערים, להכניס פליטים פלסטינים, הרי גם במלחמה במצרים, מלחמת האזרחים, לא במצרים, מלחמת האזרחים בסוריה, העולם אסף לתוכו מיליונים של פליטים מהמלחמה בסוריה, מהמלחמה באוקראינה. איפה העולם כשמדובר בפלסטינים? איפה הלב הרחום שלכם? אז אני אומרת, אחרי שנסיים לטפל בכל החזיתות שכרגע מכות בנו, צריך לטפל גם במה שמתרגש אלינו ממצרים. איתל, פרה פרה. וגם במה שמתרגש אלינו מירדן. פרה, נגיע להכל בעזרת השם, אבל כאילו, יש הרבה דאגות. כן, אני חושב ש... אני חושב שבמבט לאחור, היום שאנחנו מסתכלים על המלחמה, בכל זאת כבר מותר לנו קצת להסתכל אחורנית. אחת התקלות אולי הכי קשות שהיו במהלך המלחמה, בסך הכל הצבא נלחם יפה מאוד, חזק מאוד, לאחר 7 באוקטובר. ואחת התקלות הקשות ביותר, לדעתי, היא הייתה העובדה שלא התחילו את המהלך של פילדלפי בשלבים הראשונים, במקביל למה שעשו בצפון הרצועה, וחיכו איתו כל כך הרבה זמן. אני חושב שזאת הייתה טעות. אני עד היום לא מבין למה זה נעשה בצורה הזאת. אני חושב שמה שדווקא הרמטכ"ל דיבר פה, מהבחינה הזאת... איך אתם מרימים לי להנחתה היום? אתה רוצה לראות אותו? מה? זה יופי, איזה פאנליסטים. אתם מרימים לי להנחתה. בוא נראה את הרמטכ"ל, שכולם הבינו על מה אנחנו מדברים. חטיבת הצנחנים נלחמת ברצועת עזה כדי לפרק את ארגון חמאס. זה אומר להרוג את המפקדים שלו, לפגוע ולהרוג כמה שיותר פעילים שלו ולהשמיד את התשתיות של חמאס ברצועת עזה. כי אחרי מה שקרה בשבעה באוקטובר, אנחנו לא מוכנים שתהיה הנוכחות הזו והיכולת הזו של חמאס ברצועת עזה, ואנחנו מאוד מאוד נחושים. כן. חרמוני? לא, בסדר, זה יפה מאוד האמירה הזאת. אני דווקא רציתי להתייחס לאמירה הקודמת שלו על פילדלפי, שיש כאלה שפרשו, כאילו הוא בא ואומר... זה הדובר צהל. מה? הדובר צהל, לא הרמטכ"ל. לא, למה? הייתה לו קודם אמירה על פילדלפי, שהוא אמר, אנחנו יכולים גם להישאר, אנחנו יכולים גם לצאת ולצאת ולחזור כל פעם. הוא אמר, אם הדרג... מה שהדרג המדיני יחליט. מהבחינה הזאת אני חושב שהוא דווקא בדיוק מה שהם צופים מדרג צבאי. הוא בא ואומר, זאת החלטה של דרג מדיני, אנחנו נבצע את מה שאומרים. כי היו כאלה שניסו לצייר את זה, כאילו האמירה הזאת שלו היא איזושהי אמירה שבאה לנסות ולייצר עמדה של בעד יציאה. רמוני, הוא לא אמר את זה. אבל כשהצבא רוצה להיות נחוש ושמשהו לא יקרה, הוא מה זה יודע לכוון לאן הוא רוצה שהדרג המדיני ילך? אני מסכים איתך. רמטכ"ל הוא לובש מדהים, הוא צריך להקשיב לדרג המדיני. אבל הצבא ידע לאורך כל השנים להגיד, זה סכנה, זה לא סכנה. אגב, בדרך, נניח, אני אתן לך דוגמה. מה הוא אוהב להגיד תמיד בצבא? חייבים להכניס פועלים. חייבים להכניס פועלים, זה יוריד את המתח בעזה, זה יוריד... אם הצבא היה בא ואומר, תקשיבו, אפשר לוותר על פילדלפי למען עסקה, אבל רק תדעו, כרוכים בזה סיכונים, אנחנו עוד לא סיימנו לטפל במנהרות, אנחנו לא יודעים איזה חטופים יעברו החוצה דרך פילדלפי, אוקיי, אז הוא לפחות היה פורס את הסיכונים. מה שהרצי עושה פה, זה בעצם להגיד, יאללה, לא משנה, נו, עזוב את ההתעקשות הזאת, אנחנו נדע גם אם אחרי זה יגידו לנו להיכנס. הצבא פה בעצם לא מתעקש על ההישג הכי גדול שלו כמעט במלחמה. ציר פילדלפי זה אולי ההישג הכי גדול במלחמה, והצבא אומר, יאללה, מה שיהיה, אני לא מקבל את זה. אני לא מתווכח איתך.
אני לא מתווכח איתך שזה ההישג, אני לא מתווכח איתך על הנכסיות של השיעה בציר פילדלפי. אבל אני חושב שזה לא העמדה של הצבא או של מערכת הביטחון שהיא אומרת שאין סיכונים ביציאה. היא באה ואומרת, אדוני ראש הממשלה... היא אמרה שיש? אני בטוח שכן. לא, לציבור. היא אומרת, תראה, היא לא מדברת עם הציבור על הכל. אבל אני משוכנע בזה... שיש ירי מאיראן, היא אומרת, תקשיבו, הגנה לא הרמטית, קחו את זה בחשבון, ייכנסו טילים. למה לא פה היא לא אומרת את זה? אני אסביר, תרשה לי שנייה. אני בטוח שהיא באה ואומרת לראש הממשלה, יש את הנושא של החזרת החטופים. אנחנו נדע להתמודד גם בתרחיש כזה וכזה, בכל מהלך, אנחנו נותנים לך לקבל את ההחלטה. כל הנושא של עסקת החטופים שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים לראות את החטופים שלנו בבית. אני חושב שאנחנו צריכים להבין גם שיהיו לזה מחירים מאוד כבדים. אתה מאמין לה שתדע להתמודד? אני אגיד לך מה אמרתי ואני עומד על דעתי בנושא הזה. אני בעד עסקה כאשר יש משמעות של השיית הלחימה, לא שהאנד גיים, שאנחנו שמים את המלחמה, וחמאס נשאר בשלטון. אתה מאמין לה שהיא תדע להתמודד עם עזיבה של ציר פילדלפי? אני רוצה להגיד לך שאני לא יודע את כל הנתונים, אבל אני משוכנע. שבתוך הממשלה, בתוך הקבינט, אני מניח שגם עושים לפעמים דיונים שלא כולם חושפים אותם. שאלה מאוד פשוטה, אני לא מאמין לה. אני לא יודע להגיד לך את זה. חרמוני. אבל אתה יודע, זה... כששחררו את המחבלים, אמרו, נדע להתמודד, נכון? אני לא יודע. ואז גילו שהמחבל ששוחרר בעסקה הראשונה, ניסה לרצוח יהודי בגלקידה. אז לא היית עושה את העסקה? רגע, זה בדיוק העניין. הרי זה ברור שיש סיכון. אבל זה בדיוק העניין, חרמוני. אני לא אומר אל תעשו בגלל זה, אבל אל תשקרו לי, אל תמכרו לי את זה שהגדר מושלמת, או אנחנו נדע להתמודד עם כל דבר. תגידו, יש גם סכנה, למשל, שחטופים יברחו החוצה, זה קיים או לא? אחד, יש סיכונים, יש סכנות. אני משוכנע שהם אומרים. אני משוכנע שהם אומרים את זה. צריכים להגיד את זה לציבור. חבר'ה, אני שואל שאלה באמת. זה לא ברור לכל בר דעת, שאם אתה לא boots on the ground, אז יש לך פחות יכולות, זה ברור. יש פה משחק של סיכונים. אתה יודע איך אני יודע שזה לא ברור? אתה יודע איך אני יודע שזה לא ברור? כי הטענה שלך שכל בר דעת רואה את זה, גורמת לכל הפיקוד הבכיר של צה"ל וישראל בכלל, להיות לא ברי דעת. כי משום מה הם לא רואים את זה, הם מדברים רק על הצד השני. אני רק רוצה להגיד לך משהו על מה שאתה אמרת. אם אתה בנקודה שאתה מתלהב שהרמטכ"ל אמר נבצע מה שהדרג המדיני יעשה, אתה כבר בבעיה. זה כמו שהערך הממלכתיות שהוסיפו לרוח צה"ל, המשפט הראשון בו זה שהחייל יציית לפקודות ולמה שהמדינה אומרת, אתה כבר בבעיה, כי... ליישמן, רק במשפט, לא התלהבתי, רק דייקתי, כי תקפו אותו על זה. הבנתי. תראה, קודם כל, הכותרת הזאת שהקראנו אותה קודם, על כך שעשרות מחבלים חוסלו והופצצו תשתיות ופיר מנהרה הושמד, זה רק מלמד בעצם את העובדה הזאת, שנכון, ההישגים של צה"ל בחודשים האחרונים וגם בשבועות האחרונים בתוך עזה, הם הישגים מאוד מאוד משמעותיים, מרשימים, צריך להגיד וצריך לזכור, אנחנו כל הזמן מרבים לדבר פה גם על הדרג המדיני וגם על הדרג הפיקודי בצבא, על הלוחמים שלנו שעושים שם עבודת קודש, עבודה סיזיפית, יום-יום על מנת להגן על ביטחונה של מדינת ישראל ועל ביטחון האזרחים שלנו, וזה רק מלמד שבסופו של דבר, כשאנחנו מדברים על עסקה, כן, ועל הפסקה לצורך העניין של 6 שבועות או יותר, אנחנו עדיין לא השלמנו את המלאכה בתוך עזה. עדיין יש לנו מלאכה רבה כדי לסיים, מה שנקרא, ולמוטט את שלטון חמאס. אנחנו עדיין לא בנקודה הזאת שאנחנו יכולים לבוא ולומר, אוקיי, בואו נעשה את העסקה הזאת בכל מחיר, בכל מצב. את חמאס אנחנו, יש לנו עוד זמן, אנחנו נוכל לעשות את זה בעוד שנה, בעוד שנתיים. יש אלמנט משמעותי גם לזמן, כשאתה, מה שנקרא, כשאתה בשוונג, תשלים את המלאכה עד הסוף. בהחלט, כן. שוכחים כאן עוד פקטור, וזה האמריקאים. האמריקאים הרי מבחינתם לסיים את כל הדבר הזה, הם מרוכזים כרגע בבחירות בארצות הברית, הם לא מעוניינים לראות שום הסלמה. ראש הממשלה נתניהו בעצמו שלח מזכר לנשיא ביידן שמבקש ממנו שיחתום עליו, שיאשר שישראל אחרי עסקה כזו או אחרת עם חמאס תוכל לחזור לרצועה. עד עכשיו ביידן לא נתן את המילה שלו, וגם האמריקאים מאוד מדאיגים אותי בעניין הזה. ביידן לא נראה לי יודע מה השעה כרגע בשום מקום. אגב, הרמטכ"ל, מה שהראינו, קצת פספסנו, הוא אמר, אי אפשר להישאר עם הנוכחות של חמאס בעזה. עסקה שמפסיקה את המלחמה זה הישארות של חמאס, ככה אני מבין, אם אנחנו יוצאים משם עכשיו חמאס שם. טוב, אני רוצה להראות לכם מישהו שכן רוצה להיות בעזה. שמעתם? אתם מבינים? מישהו שרוצה להיות בתוך עזה, כאילו, קוראים לו אבו מאזן, והוא היום נעם בטורקיה, הלך שם לבקר את חברו ארדואן, עם תמונה של אסמאעיל הנייה שם בקונגרס, אומר שזה לא היה טורקי, ואפילו שמו מיקרופון מול התמונה של אסמאעיל הנייה. לא הבנתי, אבל לא נורא, תראו מה אבו מאזן אמר. אנני קררתי תווג'ה
مع جميع أعضاء القيادة الفلسطينية إلى قطاع غزة. وسوف أعمل بكل طاقتي لكي نكون جميعاً مع شعبنا لوقف هذا العدوان الهمجي حتى لو كلفنا ذلك حياتنا. فليست حياتنا بأغلى من حياة أصغر طفل من قطاع غزة أو من الشعب الفلسطيني. إحنا مش أغلى. ونحن نطبق أحكام الشريعة، النصر أو الشهادة. אני אומר, תקשימו לו את המשאלה של המוות כשהיד. אני לא אצטער, אף אחד לא אצטער. אתה רוצה להיות שהיד, תהיה שהיד כפרה, בעזה, ברמאללה, בטולקר, איפה שאתה רוצה, רק תזמין, אנחנו נגיע. יאקי. אני אגיד לך משהו, זה די מדהים כשאתה שומע את הדברים של אבו מאזן, לחשוב שכשלקחת חייך כמה חודשים אחורה, היו כאן אנשים בציבוריות הישראלית, בקרב מקבלי ההחלטות, כן? גם בשמאל הפוליטי וגם כל מיני בכירים במערכת הביטחון לשעבר, שאמרו שהרשות הפלסטינית יכולה להוות אלטרנטיבה במקום חמאס בעזה. אתה רואה את הדברים הללו, אתה שומע, אתה יודע, לצערנו הרב, ואתה רואה גם, כן, את מרבית את הפיגועים שאנחנו עדים להם ביהודה ושומרון, שהרשות הפלסטינית לא רק שהיא לא מגנה, אלא גם מגבה ומשלמת את המשכורות למחבלים פעם אחר פעם, ואתה אומר, אם יש דבר אחד שלפחות רוב הציבור הישראלי מבין היום, זה שהרשות הפלסטינית לא רק שהיא לא יכולה להוות אלטרנטיבה בעזה, צריך גם לטפל בה ביהודה ושומרון. כן, והם תומכים גם בעזה. טוב, זה עזה, רצית משהו? תראה, בימים אלה, וזה כל כך מתחבר להווה, אני פחות קורא פרשנויות, יש לי ספר, אלבום כבד, שהוא נמצא ממש למעלה, מורידים אותו פעם בשנה, הוא בן 18 שנים, הוא יצא שנה אחרי הגירוש, הוא נקרא שחר כתום, זה אלבום הגירוש, זה ממש אלבום עם תמונות, עם מאמרים, אולי אני צריך להביא אותו פעם לתוכנית, והוא עוקב יום אחרי יום, מהנאום של שרון ועד ימים אלה, מה קרה בכל יום. עכשיו, היום לפני 19 שנה פינו את ניסנית, רפיח ים, מורד. הנה, זה על המסך, דרך אגב, שים לב בכותרת של ויינט מאותו יום, המהלך ההיסטורי מתחיל. בדיוק, בדולח. זה יום אחרי, נכון? אנחנו יומיים אחרי תשעה באב בעצם. כן. נתחיל בגני איטל, נצר חזני, גן אור. זה היה ממש בימים הראשונים. עכשיו, זה דבר מדהים, אני באמת כל שנה פותח את האלבום הזה, ומי שערך אותו זה שני חבר'ה, יצחק רקנתי ורפי בן בשט. רפי בן בשט, שתיעד ממש את ה... כמעט אני אומר באובססיביות, הם אספו פתק לפתק ושירים שאנשים פרטיים כתבו וכו'. רפי בן בשט הוא אבא של אלוף משנה יצחק בן בשט, השם יקום דמו, שנפל בעזה. וואי. כלומר, 19 שנים אחרי, האבא מתעד ומנסה להביא את הזעקה של המחאה, ואיכשהו הלקח לא נלמד. זה משגע אותי, כאילו, מה יש לדבר פה? כאילו, מה... אתה יודע מה אנשים לא זוכרים? אז תשעה באב היה מוצא שבת, וההתנתקות התחילה ביום שני. הייתי שם בנווה דקלים. אנשים לא זוכרים שבאותו מוצא שבת, היה פיגוע על הציר. היה פיגוע על הציר, כמו הרבה. לא, משפחת כהן זה במשל המתפקדים. כל. כל אולי, יכול להיות. ונהרגו שם האנשים. עכשיו, אתם צריכים להבין משהו על ההתנתקות. צהל לא ריכז כל כך הרבה כוחות בעזה, מההתנתקות עד המבצע הנוכחי, בשביל הפינוי, וההבטחה של הפינוי. מי חיסל את המחבל? אזרח. היו שם שלוש אוגדות. אזרח חיסל את המחבל, זמרי. לא, אם כבר דיברנו על ההתנתקות, זה תמיד מזכיר לי, הכותרת הזאת של ויינט, מזכיר לי את הטור של סימה קדמון יום אחרי. אתם זוכרים מה הייתה הכותרת שלו? שנמאס לנו מהדמעות. נגמרו הדמעות. עכשיו, רק שתבינו, כאילו, את היחס, זאת אומרת, ואני חושב שהיחס כלפי תושבי העוטף צריך להיות, המדינה צריכה לעשות הכל כדי להחיות את החבל ארץ הזה, כי באמת מדובר בחלוצים שחיים באזור חקלאי חשוב, ומה שנקרא איפה שהמחרשה, ורק תראו את ה... תראו את הגישה שהייתה של העיתון של המדינה, עד הוא, אז הוא עוד היה באמת העיתון של המדינה. כן. לא כמו היום, נכון? זה היה ככה. צר לנו תושבי חבל עזה, המפונים והבלתי מתפנים, אבל נגמרו לנו הדמעות. במשך 38 שנה כופף עצמו כמחצית מהציבור הישראלי לתנאים שלכם. גם את ילדינו שלחנו להגן על בתיכם בניגוד לאמונתנו. עכשיו הגיע תורכם. עכשיו הגיעו השנים שלנו. צר לנו תושבי עזה, אבל יש לנו מספיק דברים לבכות עליהם, גם בלי הפרובוקציות שלכם. ומי שחושב שכשהוא מגרש יהודים, הוא נפטר מהבעיה, כי הבעיה היא ביישובים היהודיים, יחכה כמה שנים והבעיה תגיע ליישובים שלו, היא תגיע לעוטף עזה, היא תגיע למרכז הארץ, היא תגיע לכל מקום. זה היה הנרטיב כלפי החלוצים של גוש קטיף.
אסור שזה יהיה... ויהיו הרבה דמעות, הרבה דמעות. גם ללמדנו יותם, כשאנחנו כל הזמן מדברים על הקונספציה והקונספציה, איך התקשורת הייתה פה חלק גדול מהקונספציה, הידדה את הקונספציה, איזה יחס היא נתנה להפגנות אז של גוש קטיף, שחציעם יצא להפגין נגד הגירוש, ואיזה כוח היא נותנת היום להפגנות מהצד השני, או איזה כוח היא נתנה להפגנות נגד הרפורמה המשפטית. התקשורת ברובה ככולה הייתה חלק מהקונספציה, מייצרת כאן מציאות יש מאין, וצריך לשים לזה לב. ותודה לאל שהיום יש רשתות חברתיות, יש פייסבוק, יש טוויטר, ואנשים יודעים מה לצרוך ואיפה לצרוך. תודה לה, רק תחשבי, אני תמיד חושב על ההתנתקות. עם ערוץ 14, עם גלי ישראל, עם תקשורת אמיתית ששמה... זמרי, היו עוצרים אותנו. מה? היו עוצרים אותנו. יכול להיות שהיו עוצרים אותנו, יכול להיות, אני מסכים איתך, אבל רק תחשבו באיזה גן עדן תקשורתי אתם חיים היום, לעומת שטיפת המוח 1984. אני אגיד לך משהו מה שזמרי אמר, זה חשוב. סליחה, דבר, אני אחרי זה. כן? כן, כן, בטח. זה לא עד כדי כך חשוב. אבל קודם כל, זה הערה שכל הזמן, זה מחשבה שלא עוזבת אותי. אבל אני חושב שההתנתקות הייתה אירוע אלוקי. אין לי הסבר. זאת אומרת, זה שאריאל שרון עשה את מה שעשה, ורגע אחרי זה כבר לא יוכל לעשות כלום, אתה יודע. זה היה אירוע אלוקי, אבל אחרי שאמרתי את הדבר הכאילו משיחי הזה, אריק שרון, פתאום האור פה היה נכבה. פתאום, אתה מבין, הוא היה בשנייה, היה עולה D9 על האולפן הזה. הוא היה כל כך כוחני, שהוא היה סוגר את, קורא לאחראי על האינטרנט, ואומר לו, לא משנה, עצרו את האוטובוסים בדרך להפגנה. אז מה תגיד, כאילו, אם היה לנו את האוטובוסים, אז... עזוב, זה היה כל כך כוחני, כל כך אלים, וכשדיברת על התקשורת, רק מי שכותב ככה, ואדיש וקר ואטום, זאת המילה שחיפשתי, אטום לכאב אנושי של אנשים, לכאב אנושי, לא משנה מאיזה מחנה פוליטי, מסוגל 19 שנים אחרי זה לחשוד בנו, שאנחנו אטומים לכאב, שהוא הרבה יותר חמור כמובן, ואין מה להשוות, שתושבי האוטף... לאלה שלצערנו ולמרבה הזוועה, כמו שזמרי אמר, למרבה הטרגדיה, אלו שנלקחו בכפייה לעזה, זאת אומרת, אותם הכניסו לשם לצערנו, למרבה הטרגדיה, ואנחנו מקווים שיחזרו כמה שיותר מהר בכפייה, ולא משנה אם הם מבארי או מכפר עזה או מנתיבות. זה משהו שקורע את הלב ממש, כן. אני לא רוצה להרוס את החגיגה, מה שנקרא, אבל אני רוצה להגיד משהו. ההתנתקות, שאתה מדבר מהלך כוחני וכיוצא בזה, וקפה ודיקטטור והכל, אני חושב שאם תבדקו באותם ימים, את התוצאות של ההצבעה להתנתקות בממשלה ובכנסת, ואת הסקרים שהיו בדעת הקהל, רוב גדול בציבור הישראלי תמך במהלך הזה. הוא תמך במהלך הזה... אמון, על זה אנחנו מדברים. הייתה פה תקשורת כזאת ששוטפת את המוח. לא, לא, זה לא תקשורת. ומבטיחה פלאים, ואומרת, ייגמר הסכסוך, והרעים זה המתיישבים. ברור שכשאתה לוקח עם וכל התקשורת יושבת לו על המוח, הם הרעים, הם הרעים, הם יירו בחיילי צה"ל, גרשו אותם משם, ייגמר הכל. ברור שחלקים גדולים בעם, ועדיין, במרכז הליכוד, הדבר הזה לא עבר. במרכז הליכוד, לא, במתפקדים. במתפקדים, זה יותר גדול. אבל אני רוצה להגיד שבסופו של דבר היה פה, יש פה נושא שנכון, אנחנו רואים מה קרה, ואנחנו גם, דרך אגב, נתניהו, אני אזכיר לכם, ב-2009 שהוא נבחר, הוא הבטיח את מיטוט שלטון חמאס. הוא היה כמה שנים מאז. אבל לחרמוני, לא הבנתי משהו. איך זה שיש תמיכה של העם מצדיק מעצר של 6,000 אנשים? או רשימות שחורות של השב"כ על אנשים? או מעצר של ילדים בני 10 בצמתים? או תלמידי תיכון בכלא? אני מדבר על משהו אחר, אני מדבר על ההחלטה. ההחלטה הזאת, אתה יודע, בסופו של דבר יש תזה, והיא תזה שאנחנו גם עד היום נתווכח איתה. גם היום אנחנו נתווכח איתה. שאני בסופו של דבר לא מאמין, לדוגמה, אם אתה תסתכל על ההתיישבות ביהודה ושומרון, קח את ההתיישבות ביהודה ושומרון. התפיסה שלי היא תפיסה שעושה הבחנה בין התיישבות בגושים, במקומות שיש אינטרס ביטחוני, כמו בקעת הירדן, במקומות כאלה. תורמת לביטחון ההתיישבות ביהודה ושומרון? אז הנה, אני אומר, אני עושה, תגיבו, אבל תרשו לי רק לסיים. למה אין טילים ביהודה ושומרון? אבל אתה יודע למה אין טילים? כי זה העניין. יש לך שליטה מבצעית של הצבא. דרך אגב, אתה שוכח שבשנים האחרונות השליטה המבצעית של הצבא, כן, הרבה מאוד פעמים היה לו נוח לעשות את השליטה המבצעית הזאת, כי יש שם רשות פלסטינית שניהלה את החיים של הפלסטינים. יש שליטה מבצעית של הצבא, אבל האם ההתיישבות, הנה, זה ההבדל. ההתיישבות במעלה אדומים, בגוש הציון, בבקעת הירדן, במקומות אסטרטגיים, מסייעת. התיישבות שנמצאת בלב האוכלוסייה הפלסטינית, אני אומר לך שבסופו של דבר, תסתכל על מדינת ישראל, תרשה לי שנייה. גוש עציון, לא נמצא בלב אוכלוסייה הפלסטינית? תרשה לי רק לסיים את המשפט. גוש עציון נמצא בלב אוכלוסייה הפלסטינית? אפשר לסיים את המשפט? חרמוני, מדינת ישראל נמצאת בלב אוכלוסייה הפלסטינית. פליישמן, אפשר לסיים את המשפט? אני יכולה להגיד. כן, רק לסיים. שנייה, ליטל. בסוף, אני מסתכל עוד 30 או 50 עוד 100 שנה קדימה, איך מדינת ישראל נראית, שיש מהים לירדן,
חצי יהודים, חצי לא יהודים, ואני יודע שצריך למצוא פה... ואתה מגרש יהודים? היפרדות, כאשר השליטה הביטחונית המבצעית של צבא הגנה לישראל. כמו בעזה. רעיון מעולה. ערן, ערן. נגמר מעולה בעזה. נגמר פגז בעזה. לא, רגע, אני חייבת להגיב לדבר הזה. בעזה לא הייתה שליטה מבצעית. תשמע, ערן, בזמן שהיהודים יושבים פה ומתקוטטים אחד עם השני, איפה צריך להתיישב, איפה לא צריך להתיישב, מה בגושים, מה לא בגושים, נמצא לנו אויב מר ואכזר, שכתב באמנה שלו, אם זה הרשות הפלסטינית ואם זה החמאס, שקורא להשמדת העם היהודי ולגירוש כל היהודים מארץ ישראל. אז כשאתה מספר לעצמך כל מיני סיפורים כאלה של אם רק נתיישב כאן, אם רק נהיה באזורים כאלה ואחרים, יאפשרו לך לחיות כאן, אתה לא קורא את המציאות כמו שצריך, אתה לא מבין מי האויבים שלך. עוד משפט אחד אחרון. אבו מאזן משלם לאנשים לצאת לרצוח יהודים. הוא לא רוצה אותך כאן, לא ביפו, לא באקו ולא בצפת. וככל שתבין את זה מוקדם יותר, תוכל גם להבין את זה. ורק משפט אחד אחרון, קטן, קטן, קטן. לגבי אריק שרון הביא הרבה מנדטים אחרי ההתנתקות. אני רק מזכיר שהוא התנגד נחרצות למשאל עם בנושא ההתנתקות. הוא ידע למה. יכול להיות מאוד שהוא ידע למה. כן, טוב, אני אטבע את עלבונה של ארץ ישראל. אנחנו לא יושבים שם כי זה ביטחוני. אנחנו יושבים שם כי זאת הארץ שלנו. כי שאול המלך הלך שם, כי אברהם אבינו הלך שם, כי דוד המלך וממלכת ישראל, שראינו מה קרה לה לצערנו הרב, וכל הסיפור היהודי, הוא לא נמצא בתל אביב ולא באשקלון, למרות שאנחנו שמחים שיש אשקלון כמו קריית שמונה, הוא נמצא במקומות האלה. אז רק טבעתי את העלבון, אני חייב להתקדם עליך, המון. אתה אחי עלבון כזה, תקשיב. אתה העלבון של ארץ ישראל, אתה לא צריך מולי לתבוע. לא. אני ואתה, תקשיב, אני ואתה, תאמין לי, אני ואתה משווים ושוקקים לארץ הזאת באותה מידה. לא בטוח. אני רק אומר, גם אני לא יודע, אני יודע אם טוב מאוד מזה האויבים שלי. אני רק יודע, אני צריך, אני לסרטט לי את מפת ההתיישבות לפי האינטרסים הביטחוניים והדמוגרפיים. לא, לא לפי האינטרסים הביטחוניים. שלי. לא. פליישמן, גם אם אתה מסדר לפי האינטרסים הביטחוניים, אתה צריך לשלוט בכל השטחים ביהודה ושומרון וברצועת עזה. כי איפה שאין יהודים, אין צבא יהודי. לא יעזור כלום. זה מה שקרה בלבנון. בלבנון, כי לא היה התיישבות, קמה ארבע אמהות ואמרה וצעקה, ואתה יודע מה, יש אנשים שאמרו בצדק, למה החיילים שלנו נופלים על האזור הזה? ככה זה עובד. אם אין התיישבות יהודית, אין צבא יהודי, ואז יש טרור פלסטיני בערימות. זה הסיפור. אוקיי, לא, הדיון הזה חשוב, הוא התנהל, ומצוין, ואגב, הוא לא מתנהל ככה בשום ערוץ אחר. אתם בשום ערוץ אחר לא תראו את הדיון שמתנהל ככה, כולל הדברים המכובדים שאומר פה ערן חרמוני. טוב, תראו, אנחנו עכשיו נעשה את הטקס, שאנחנו נראה לכם כל מיני דברים שאנשים אומרים על התקיפה האפשרית של איראן וחיזבאללה, למרות שאף אחד לא יודע שום דבר, ומי שירצה יפחד, ומי שירצה יהיה מעודד, ומי שירצה יכעס. בואו נתחיל בנעים קאסם, שהוא איזה חולדה בחירה שם בחיזבאללה או משהו כזה. והוא התייחס לביקור של עמוס הוכשטיין האמריקאי אתמול בלבנון. בואו נראה את הדברים שהוא אומר, אם יש לנו אותם. קדימה, בואו נראה אם זה בא. זיארת הוכשטיין זיארה אסתערדיה, ליקול באן אמריקה תתחרק, לכנהו לא יחמלו שיען, ולא תוג'ד מוקטרחת אמריקיה מוחדדה. הם יורידון אלקול, אנהם יתחרקון, לכן פיל פראג מן דום משרוע, חתה לאן. הרד קרר, והזה القرار سيحصل إن شاء الله تعالى له مساره وله خطته. אוקיי, זה נעים קאסם שבעצם אומר במילים אחרות נתקוף. בעולם יש קצת תבהלה. בואו נראה כותרת שנוגעת לשרי חוץ שיגיעו מחר לביקור בזק בישראל. שרי החוץ של בריטניה וצרפת יגיעו לביקור בזק בישראל. בניסיון למנוע הסלמה, שרי החוץ של בריטניה וצרפת יגיעו למחר לביקור בזק בישראל, אז הערת עריכה קטנה, לא צריך לחזור במשנה על מה שכתבת בכותרת. ידונו ב... לא, אל תוריד לי את זה. הרי למי שערך את זה. ידונו במאמצים למניעת הסלמה האזורית וקידום עסקה לשחרור החטופים, ובמקביל החלו באופן רשמי שיחות עמום בין ישראל לארגון הטרור הרצחני חמאס בבירת קטר, גם על זה נדבר עוד שנייה. אגב, בבריטניה, משרד החוץ הבריטי אמר היום שאנחנו ברגע קריטי לשלום, הנה. שר החוץ הבריטי דיוויד לאמן, הנה הציטוט, אנחנו בנקודה קריטית עבור היציבות הבינלאומית. שימו לב למשפט הזה. השעות והימים הקרובים עשויים לקבוע את עתיד המזרח התיכון. זה קורה עם החבר'ה האלה מצרפת ובריטניה. היום גם היה זה אירוע עם ירדן. בואו נראה את הכותרת על הדבר הזה. דווקא יותר מעודד, אמרתי לכם. זה יהיה כמו המונליזה. כל אחד יכול להסתכל על זה מכל כיוון, והדבר הזה מסתכל עליו בחזרה. ירדן הצליחה לשכנע את איראן להמתין עם התגובה לחיסול הנייה. אוקיי, מקור דיפלומטי אמר לרשת סקיי ניוז בערבית, אוקיי, הבנו, זה מה שהם אמרו.
זה באירוע הזה, יאקי. אני אגיד לך משהו, תראה, קודם כל, אני שומע כל הזמן, גם כאן וגם שרי חוץ בבריטניה ובפריז, תולים את התגובה האפשרית של חיזבאללה ואיראן בהצלחה או בכישלון של עסקת החטופים. וזה אני אומר, צריך מאוד מאוד להוטט לנו מה שנקרא תמרור הזרה גדול מאוד. כי בסוף, אם זה המדד מבחינתה של איראן, אז אני בוחן מה האינטרס של איראן. כשאיראן באה ואומרת, אנחנו נתקוף או לא נתקוף, בהצלחה או בכישלון, תלוי של עסקת החטופים, אם היא תצא לפועל או לא תצא לפועל, אני אומר, כמה צריך להיזהר בפרטים של עסקת החטופים הזאת. כשאנחנו מדברים באמת על ציר פילדלפי, ועל נצרים, ועל כל הדברים הללו, ועל השלבים בעסקה הזאת, כי הרי בסוף, מה האינטרס של איראן? מה האינטרס של חיזבאללה? זה להשאיר את חמאס כשלטון, כריבון, בתוך רצועת עזה. ואני חייב לומר שעד עכשיו ראש הממשלה נתניהו עומד על העקרונות החשובים בתוך העסקה הזאת, עד כמה שניתן. גם הרמטכ"ל אמר את זה היום. בצורה, מה שנקרא, מאוד אמיצה מול העולם, גם מול ראשי מערכת הביטחון, ואני מאוד מאוד מקווה, כן, שגם, שהוא ימשיך גם לעשות את זה, כי כשאתה רואה אותם תולים את זה בזה, זה קצת מפחיד. אני רק חייב להגיד לך, אני לא בעד לשחק את המשחק הזה, שאנחנו משחקים כל הזמן, לפחות בכל מה שקשור לדיון התקשורתי הפומבי. כן התקפו, לא התקפו. בסוף מי ששמע את נסראללה לפני שבועיים, בנאום הראשון שלו, אחרי מה שישראל עשתה, גם עם אסמאעיל הנייה לכאורה, וגם עם אותו רמטכ"ל חיזבאללה, הבין באמת שזה חלק מהמשחק. שהוא בא ואמר שבסוף ההמתנה זה חלק מהעונש, אל תיתנו לאויב את המתנה הזאת, באופן כזה שהנה, אנחנו באמת בהמתנה, ואנחנו באמת בלחץ, הכל בסדר, והכל, ותאמינו בקדוש ברוך הוא, יהיה בעזרת השם טוב. ליטל. תשמע, אני רוצה לומר שני דברים בעניין האיום האיראני. אחד, האיראנים הכניסו אותנו לסוג של מלחמת התשה. מלחמת התשה שהם מנסים להשאיר אותה בעצימות שמתאימה להם, כדי שהם יוכלו להמשיך להשאיר אורניום בנחת ובשקט ובאין מפריע. גם הם לא רוצים כרגע לערער את כל מה שקורה עם הבחירות בארצות הברית. יהיה להם מאוד מוצלח אם קמלה האריס תיקח שם את הבחירות, בעוד 4 ימים התכנסות של המפלגה הדמוקרטית. כרגע האיראנים רוצים להשאיר את זה על נש נמוכה. לעניין הביקור של שרי החוץ של בריטניה וצרפת, תשמע, המערב או אירופה קוראת את המפה לגמרי לא נכון. גם ארצות הברית מנסה כאילו למנוע תגובה איראנית, לא לפתוח איזושהי מערכה נרחבת, לא לפתוח איזושהי מלחמת עולם. בסופו של יום, מי שרוצה למנוע פה התלקחות אזורית, מי שרוצה למנוע מאיראן להגיע לגרעין איראני, לגרעין, צריכה להכניס את משמרות המהפכה לרשימת ארגוני הטרור, וצריכה להטיל סנקציות על איראן, מה שניסינו, מה שמדינת ישראל ניסתה לעשות במשך שנים רבות, הגיע הזמן שגם אירופה תתעורר. כן, בקצרה ממש. ממש בקצרה. אין שום אינטרס, אין שום אינטרס לסינואר להגיע לשום עסקת חטופים. ברגע שהאמריקאים והבריטים והצרפתים תולים את תוצאות הפסגה הזאת, באיך תיראה התגובה והאם זה יוביל למלחמה, סינואר החלום שלו זה באמת מלחמה גדולה פה, והוא לא ייתן לדבר הזה להתמסמס, ועכשיו זה תלוי בנו ותלוי באמריקאים, ואם הם רק יהיו בהגנה ואנחנו רק נהיה בהגנה, אז נמשיך לחטוף, ואם נשכיל, כמו שעשינו בתימן, להתחיל להחטיף גם, אולי אנשים יפחדו מאיתנו. טוב, משפט, תקשיב. האיראנים, הם כרגע, עצם זה שעולים אליהם כולם לרגל, הם כבר מרוויחים. אני אומר את זה בצער, אני אומר את זה בכאב. וזאת הבעיה בתפיסה של ההתמודדות של המעצמות המערביות מולם. שהם לא מאיימים עליהם, שהם לא באמת מאיימים וגורמים להם להבין שהם בסכנה. עכשיו, זה מייצר אצלם גם ביטחון יתר. הרי זה שהשוודים שם טיפלו בהניה, זה לא פעם ראשונה שקוראים כאלה דברים על איראן. אבל היום הם, יש להם את הביטחון בכלל לאיים בתקיפה ישירה על ישראל. אבל מה שאנחנו דורשים מארצות הברית ומה-E3, מהאירופאיות, מול איראן, אנחנו צריכים לדעת לדרוש מעצמנו מול חיזבאללה אחרי 10 חודשים. אנחנו לא יכולים להמשיך את המצב הזה ששובי הצפון כל היום נמצאים תחת אש, שיש מפונים. אני חושב שהגיע הזמן, אחרי 10 חודשים, שגם הלחימה בעזה עברה לשלב פחות עצים, לבוא ולטפל בעניין הזה מהשורש, אם צריך בכוח, ואם אנחנו נהיה מוכנים לעשות את זה בכוח, אז יכול להיות שזה גם יהיה בלי כוח. הגעת בנקודה, חרמוני. זה שהתקיפות הן בצפת ובכפר בלום ובשמיר ובאביבים ומרגליות ובמירון ובמטולה ובקריית שמונה, זה לא אומר שלא יורים על ישראל. אנחנו לא צריכים לחכות שהחיזבאללה יירה גם מחיפה דרומה או דבר כזה. ואני מזכיר לכם,
נשחטו פה 12 ילדים במגרש כדורגל לא מזמן. ונהרגו זוג הורים בדרך הביתה לראות את הילדים שלהם, וזה רק מה, אתם יודעים, רק בציר, חס וחלילה, של השבועות האחרונים. אנחנו לא מאופסים, לא מאופסים בעניין הזה, וחרמוני נגעת בדיוק בנקודה. טוב, בוא נלך קצת לאיזוטריה לסיום החלק הזה. בני גנץ באיזושהי סוג של בעיה, הוא אומר הרבה מאוד דברים, אבל לאף אחד לא אכפת. אז היום הוא קצת העלה את, את הרף, בוא נראה דברים שלו. נתניהו. בהתחלה חששת לתמרן, אחר כך חששת להעביר את המאמץ צפונה. ולאורך חודשים חששת לחתור למתווה חטופים וחשש לגורל הקואליציה. הגיע הזמן שתפסיק להתעסק בגורלה של הממשלה ותעסוק רק בגורלה של המדינה. פעם אחת, אל תחשוש, תהיה אמיץ. יפה, טריק שיווקי טוב הסוף הזה והוא גם משתפר במשחק. הליכוד כמובן הגיב על הדבר הזה, מאוד מאוד חשוב מה שאנחנו מתעסקים עכשיו. הפרוטוקולים הוכיחו שגנץ הוא זה שהתנגד להחלטות קריטיות לביטחון ישראל, כולל החלטות על פעולות צבאיות דרמטיות, חיסולי ראש חמאס וחיזבאללה, מעזיבת גנץ, מעידים יותר מכל, על שינוי המציאות, מצער שגנץ בחר לעזוב את הקבינט בעיצומה של המלחמה בשביל להגיע להופעות של זהו זה. עוד שנייה נראה לכם במה מדובר. מוטב שמי שלא מועיל למאמץ הניצחון ולהשבת החטופים, לפחות שלא יזיק. הייתה גם תגובה של גנץ על התגובה של הליכוד. סך הכל יום פרודוקטיבי לדוברי המפלגות בישראל. נתניהו יודע היטב למה הוא מנסה לשפץ פרוטוקולים, שזה עוד איזה משהו שלא הוכח, שנדב אייל מפיץ, בלי שום סימוכין כמובן. הוא מסרב להקים ועדת חקירה ממלכתית שתחשוף את האמת, מפחד לתמרן קרקעית, מי עקב את הכניסה לחאן יונס, ומי לא רוצה להיכנס לציר פילדלפי תחילה, כרגיל אצל נתניהו, פחדנותו, אומנותו, זה מהאיש שלא חילץ את מתחת יוסוף, שלא פחד להיכנס לעזו בצוק איתן. ועוד כל מיני דברים כאלה. סכין בין השיניים. טוב, תראו על מה מדובר עם הזהו זה, כי גנץ הגיע להופעה של זהו זה אתמול. טוב, יקי. קודם כל, אתה מתייחס לסרטון הזה כאל שולי האירוע. אני רק רוצה שתדמיין את דודי אמסלם עומד שם במקום בני גנץ. אמנם אני לא מתאר לעצמי, דודי אמסלם הולך להופעה של זהו. כן, אבל אם זה היה בני גנץ בהופעה של אייל גולן. אתה רואה, נכון, ואתה רואה מה עוברים שרי הממשלה וחברי הקואליציה בכל החודשים האחרונים על עצם העובדה שהם יושבים בבית קפה כדי לאכול חביתה לארוחת בוקר, איך אותם מטורללים מהמחאה פשוט עושים להם את מה שנקרא את המוות, על זה שהם מעיזים להכניס חביתה לפיהם בשעה 9 בבוקר. והדבר הזה כאילו מתקבל בשלוות נפש, כאילו לא קרה שום דבר. צריך לציין פה איזושהי עובדה. בסופו של דבר שבני גנץ מתייצב בפני המצלמה, והוא מאשים את נתניהו בזה שהוא חשש לתמרן קרקעית ולהיכנס לרפיח, צריך לומר, לא הייתה החלטה אחת בכל התקופה שבני גנץ היה בקבינט המלחמה שלא התקבלה פה אחד. כל החלטה שעברה בקבינט המלחמה התקבלה פה אחד. כלומר, אם בני גנץ מאשים את נתניהו בכך שהוא פחד והוא לא היה אמיץ לעשות כך או כך או כך, אז גם הוא היה שותף לפחד הזה, גם הוא לא היה אמיץ מספיק. אז תפסיק שקר ולחרטט את הציבור, זה דבר אחד. זמרי. יש לי פה איזה דו שיח נחמד מה-28 אפריל, דווקא בין גנץ לסמוטריץ', שסמוטריץ' אומר, בלי כיבוש רפיח אין לממשלה זכות קיום, וגנץ עונה לו, עסקת חטופים חשובה יותר. עכשיו, זה באפריל. היום גילינו שבשבוע האחרון צהל 50 מנהרות, 50 מנהרות. עכשיו, גנץ ואייזנקוט, זה אירוע מדהים. הם, כל הזמן כשהם היו בתוך הממשלה, תמיד הסינק של גנץ היה, נתניהו מכניס שיקולים פוליטיים, נשמור שלא ייכנסו שיקולים פוליטיים, וזה תמיד היה בנוגע לעסקה. הוא תמיד רמז לסמוטריץ' ובן גביר, לא ניתן ששיקולי השארת הממשלה יתערבו בזה. איך שהם יצאו, הם פתאום הורידו חולצה, שמו על עצמם מג ושרשירים, וכאילו אלה שדחפו מאוד קדימה. בסוף, בוא נגיד את האמת, גם גנץ, גם אייזנקוט, ואתה יודע מה, אפילו גם נתניהו, הם לא רצו את סמוטריץ' ובן גביר בתוך הקבינט הזה. ואלה האנשים שבאמת אולי רצו להתחיל מכל המקומות, ובאמת אולי היו הכי התקפיים, אז באופן כללי אני ממליץ לגנץ. עכשיו עוד דבר אחד קטן, גנץ עשה טעות פוליטית, קשה ביותר. אתה רואה את זה בסקרים, אתה רואה את זה בכל הניתוחים. גנץ, היציאה של הממשלה, דפקה אותו. גם בסקרים, לא של ערוץ 14, אתה רואה ירידה מאוד חזקה, הוא מאבד את התמיכה, הוא היה כבר ל-40 מנדטים, גם בסקרים מהטובים. הוא צריך עכשיו
להחיות את עצמו. אמרת, נגעת בנקודה, אנשים מתעלמים מבני גנץ. הוא קצת לא קיים, הוא יכול להעלות את הסרטון הזה, חוץ מהתגובה של ראש... אם לשכת ראש הממשלה לא מגיבה לא לזה... מתייחסים. לא מתייחסים. אף אחד לא מתייחס. ודבר אחרון, כל הקשקושים, באמת, על אחריות ועל אשמה, נגוזים בסרטון הזה מזה וזה. כי יושבים שם אנשים, צלח לי, שאני בטוח שהם אלה שחושבים, חלקם, שהם כולם צריכים לקחת אחריות, ונתניהו צריך להתפטר, וחייב בחירות, וכאלה. בני גנץ היה שר ביטחון פעמיים, היה רמטכ"ל, היה הרס מערכת הביטחון, זאת אומרת, בעין, זאת אומרת, היה הבסיס של מערכת הביטחון במדינת ישראל, גם בעשור האחרון. אם הוא זוכה לכאלה מחיאות כפיים, זה רק אומר שרוב הביקורת של האנשים האלה היא פוליטית. טוב, זה... תראה, גנץ היה הרבה דברים. אבל כן, הוא לא היה בתפקיד בשבעה לאוקטובר, צריך גם להגיד את זה, יש אחריות, כי יש אחריות בסופו של דבר, שהיא אחריות אוטומטית וטבעית למי שנמצא שם. דרך אגב, יש לו אחריות לשבעה באוקטובר? דרך אגב, אני זוכר אותו, דרך אגב, יש אחריות לממשלה, לממשלה, לא, אתה ענית על זה, אני עניתי משהו אחר. אחריות לממשלה, אני רוצה להגיד לך משהו, אני דווקא זוכר אותו חוזר מארצות הברית, אותה נסיעה שעכשיו כנסו אותו ב-70 אלף שקל, מכנס מסיבת עיתונאים, תרשה לי שנייה, מכנס מסיבת עיתונאים. כנסו אותו, לא, מה שתגיד, בסדר? ונושא נאום מאוד מאוד חד על כך שאין כזה דבר לא להיכנס לרפיח. נכון, היה שלב, גם נתניהו, שאמרו, אם יש עכשיו עסקת חטופים, אנחנו נעשה את הכניסה אחרי זה. ולכן גם, לדעתי, המתינו איתה. אבל הוא נשא נאום לעם ישראל, אחרי שהוא חזר מהאמריקאים, ואמר, אין כזה דבר לא להיכנס לרפיח. אבל אני רוצה לך משהו אחר, בסדר? כי אתה רואה את התגובה של הליכוד, וזה דווקא, אני חושב, לא רע לגנץ, כי זה מייצר איזשהו עימות. ואתה רואה את ההופעה בזה וזה, שהוא מקבל אהדה גדולה. והאמת היא שיש עליו קמפיין מאוד מאוד ארסי, דווקא מכל מיני גורמים במחנה שרוצה להחליף את ביבי. עכשיו, זו טעות. כי גנץ, בסופו של דבר, הוא השחקן היחידי היום במערכת הפוליטית, שלאורך זמן, בנתוני ההתאמה לרשות ממשלה, נתן פייט, הרבה מאוד זמן הוא היה מעל ביבי, הוא השחקן... עכשיו, מה אתם רוצים? שאתם באים להרוג אותו? שאתם באים לשתות לו את הדם? מה תרוויחו מזה? אתה יודע מה? אתם יכולים לחכך ידיים בהנאה, לחכך מתחת לשפה. אתה פעם ראשונה בים, אתה לא מכיר את החברים שלך. הם שותים לכולם את הדם. דרך אגב, הם עושים את זה גם לגדעון סער, וזה טעות. כן, בדיוק. כי זה בסוף ידחוק אותו למקום פחות טוב. ואתה יודע מה? חלק זה נובע מהסיפור הטוב שזה נובע לפעמים... זה נגמר מתישהו? כן. מה, הדיבור שלי? לא. הרחמים על גנץ. רוצים גם להגיב על זה. בבקשה, בבקשה. רק יזכיר לך, באמת, סליחה, חרמוני, אתה דופק פה איזה נאומים על בני גנץ, שכאילו רמבו בכבודו בעצמו ירד מהשמיים. גדי איזנקוט, לדעתי, חודשיים אחרי תחילת המלחמה, כמה זמן זה היה רעיון בעובדה? חודשיים אחרי תחילת המלחמה, התראיין בטלוויזיה בעובדה ואמר, יאללה, צריך לעצור, לא נחלט שום... על מה אתה מדבר? תגיד לי, איזה דמות אתה מצייר לי? זה עוד פעם הגזלייטינג הזה של אחים לנשק, שאתם מנסים להגיד לנו משהו שלא היה. עכשיו אני לא אומר, גם נתניהו, לא, גם נתניהו לא רמבו. אבל די כבר לצייר לי עכשיו את בני גנץ וגדי איזנקוט כאלה האמיצים שרצו להיכנס. הם כל הזמן דחפו לעצירה ולעסקה, ואתה יודע מה? בדיעבד, ואני רציתי שהם יישארו, כי זה חשוב לעם. טוב מאוד שהם יצאו החוצה. טוב מאוד, כי הם מה שהסתבר, חתרו מבפנים, תדרכו מבפנים, ודחפו לזכות מופקרות, שעד עכשיו לא קרו, יכול להיות שהם יקרו. עולה לטיסה. אני אומר את זה, אשמח מה שהם אמרו. רגע, גדי איזנקוט התראיין, רגע, גדי איזנקוט התראיין אצל עובדה, ואמר, צריך לעצור את המלחמה בשביל עסקת חטופים. אני שמעתי את הרעיון שלו בעובדה, אני גם שמעתי את איזנקוט ואת גנץ מדברים על זה, שצריך לבוא ולהעביר את מרכז הכובד כדי לייצר הכרעה בצפון עד הראשון לספטמבר. ואני חושב שאלה אמירות חשובות, ואני שמעתי אותם... אמר מסביר, לעצור בעובדה? לא, הוא אמר שצריך גם להיכנס לרפיח, הוא אמר שצריך לעשות... בעובדה? לא בעובדה, ש... אבל בדבר... אחרי, הוא התחרט. לא, הוא לא התחרט. חרמוני, לא התחרט, אתה לוקח איזה פרק אני מסוים... אני חייב להגיד לך, אתה מדבר הרבה על זה שגנץ כאילו עכשיו רוצה להכריע בצפון. בוא לא נשכח שמיד לאחר 7 באוקטובר, זה נכון אגב גם לגבי נתניהו, כן? הייתה על השולחן אפשרות נכון. שהניח הצבא לעשות תקיפה מאוד משמעותית נגד חיזבאללה בצפון, ומי שמנע את זה בין היתר, ונכנסו לממשלה במיוחד בשביל זה, היו גנץ ואיזנקוט. ונתניהו. אוקיי? וגם נתניהו. נתניהו אבל, הכניס אבל, אותם בשביל אבל זה. אבל אתה יודע משהו, נכון. אבל אתה יודע משהו. כשגנץ היום מתייצב בפני המצלמות ואומר פעם אחר פעם, איך יכול להיות שנתניהו לא קבע תאריך לחזרת התושבים? אתה היית זה שמנעת את התקיפה שם. לא, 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 צריך להגיד ביושר, סליחה, צריך להגיד ביושר. ההחלטה ב-11, אם אני לא טועה, לאוקטובר,
שלא לעשות את אותה המכה מקדימה. אני לא מבקר אותה, כי אני אומר את האמת, בסוף אני לא יודע אם זה רק בסוף המלחמה, אני יודע אם זה היה מוצדק. על אותה נקודת זמן הייתה למדינת ישראל יכולת לנהל את זה בשתי חזיתות. אבל אחרי 4, 5, 6, 10 חודשים, צריך לעשות את זה. נכון. צריך לעשות את זה. דרך אגב, אפילו יאיר גולן פה הגיף מימין, ואמר, היה צריך בתחילת המלחמה לייצר תרגון שם על חברי חסרשפות. כן, ידידיה. אתם זוכרים מה היה בטור הקודם של זה וזה, בקיץ שעבר, שהם הופיעו בקיסריה, איך הסתיימה ההופעה? מה, משהו נגד הרפורמה? בדיוק. קודם כל, נגמרת הופעה, כל אחד, בטח זה וזה, הרכב כזה אהוב ונוסטלגי, אז יש איזו רוממות רוח, איזו רוח של נוסטלגיה, של התרפקות, אפילו התרפקות עצמית, בסדר של ישראל, שלנו. ואיך שהסתיימה ההופעה אחרי השיר האחרון, אני זוכר שאחרי זה היה, לא הייתי שם, אבל כתבו על זה בהתרגשות, כל הקהל צעק, דמוקרטיה. זה היה מין קבלת עול מלכות שמיים כזה, זאת אומרת, בתוך הדבר הזה, דמוקרטיה. עכשיו, שאנחנו במצב הרבה הרבה יותר קשה מהקיץ הקודם, כן, תתפלאו, חשבתם מה זה יכול להיות, זה הכי גרוע, הרפורמה, סליחה, לא הרפורמה, המהפכה, וזעקתם. עכשיו אנחנו במצב הרבה יותר חמור, והקהל נמצא שם ושר, ולא נמצא בקפלן, בדיוק הקהל הזה, שהיה הבייס של קפלן, לא של הקיצוניים, של הישראלים הטובים שחשבו... נגיע גם לזה. סליחה? יהיה לנו גם על זה. יפה, אבל הם לא נמצאים שם כבר. לא. הם בהופעה, הם שומעים את המוזיקה, לא צועקים שום... רגע, אני יכול אז להגיד... אז בסדר, אז מוחאים כפיים לבני גנץ. אני יכול להגיד משפט אחד קצר כן. לגבי העסקה. אני רוצה אבל לסיים עם משהו. דבר על העסקה אחרי הפרסומות, אל תדאג, לא שכחנו את זה, יש לנו גם מרואיין בנושא. אני רוצה להראות לכם, תראה לי דווקא את שדה תימן, אולי גם על מירי רגב נדבר בהמשך, אבל אנחנו לא שוכחים את מה שקרה בשדה תימן. תראו מה הלל ביטון רוזן שלנו מדווח הערב בנוגע לעניין הזה. הנה. פרסמנו במהדורה, שר הביטחון יואב גלנט הנחה את הרמטכ"ל הרצי הלוי לבצע בדיקה מהירה מי ידליף את הסרטונים החמורים משדה תימן. פרסומם, שימו לב מה אומר שר הביטחון, פרסומם עלול להסב נזק גדול ללגיטימציה של מדינת ישראל ולוחמנו. במערכת הביטחון מעריכים שהסרטון הודלף בידיעת גורם רשמי באחד מגוברי הדוברות או הפרקליטות, לפני הפרסומות, זמרי. רק להגיד על זה, שר הביטחון גלנט אומר, ערוץ 12 וגיא פלג פגעו בביטחון המדינה ובלוחמנו. זה מה ש... בלגיטימציה של המדינה ובלוחמים שלנו. ודבר אחרון, להרצי הלוי היה זמן היום לקפוץ לבקר את הגיוס ואת הבן של בנט ולהצטלם שם. כנראה שעדיין לא היה לו זמן. יכול להיות שהוא מאוד עסוק, הרצי, מלברר את הסוגיה השולית הזאת של מי הדליף סרטון לערוץ 2 נגד הלוחמים שלו. כנראה זה לא מעניין. מעניין אם הוא אמר למתגייסים החדשים שרק שידעו שאם מישהו מנסה להפליל אותם, הוא לא יגבה אותם. מעניין אם זה נאמר שם בבקום, אני חושב שלא. טוב, פרסומות, נחזור עם העסקה ועם אורח, ואם תאמינו לי, השמאלנים, כמה מהם אמרו כל מיני דברים שאתם לא מאמינים, אל תלכו לשום מקום. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו עכשיו לאירוע המוזר הזה בדוחה. בואו נראה. מחר תכונס בדוחה הפסגה לחידוש המשא ומתן לשחרור החטופים והחטופות. בעקבות האופציה להסלמה, אפשר להגיע לעסקה. מחר זה יום מאוד דרמטי. פסגת ההזדמנות האחרונה להגיע לעסקה בתקופה הקרובה. זה נכון בעת הזו? הצורך בלהגיע לעסקה התחדד. צה"ל יוכל לחזור להילחם בכל רגע שיידרש. זה המפתח למנוע מלחמה אזורית. הזדמנות נדירה. הזדמנות אחרונה להציל את החטופים. בין עסקת חטופים לבין הליכה למלחמה אזורית. יש פערים לא גדולים שניתנים לגישור. הבנתם? דיון ענייני של התקשורת באחת הסוגיות הכי רגישות שאי פעם הסיקו את תושבי מדינת ישראל. ואל תחשבו שזה דעה שלהם. הם פשוט טוקים שמקיים את מה שאומר להם המתדרך הזה. אין להם מושג. מה זה בכלל הזדמנות אחרונה? מאיפה אתם יודעים שזה הזדמנות אחרונה? חלון זמן, אף אחד לא יודע שום דבר. ולמה כל זה מטומטם? כי החמאס לא הגיע בכלל לדוחה. הם לא שמה. זה כמו שידוך של חרדים. ההורים יושבים, מדברים על איזה משהו, ולא יודעים מה הקלה חושבת כרגע. ידברו איתה אחרי זה. אתה יודע, בדרך כלל אצל חרדים זה עובד. לא, אולי גם כאן. אולי גם כאן זה יעבוד, אני לא יודע, אבל כרגע, כי לפחות אתה יודע, תנו איזה משהו. טוב, בואו נראה כמה כותרות וניתן לכם להתייחס לכל הזיה הזאת, באמת, כאילו, אני לא, אין לי מה להגיד. בחמאס שוב מציבים, רק דיברתי, בחמאס שוב מציבים תנאים ומודים,
יש קושי בתקשורת עם סינואר. אוסמה חמדן, בכיר בלשכה המדינית של חמאס, שוב מציב תנאים לישראל, ומבהיר כי חמאס לא ישתתף בשיחות, אם אלה לא יעסקו במתווה ביידן. חמדן הודע שקיימים קשיים בתקשורת עם סינואר, שמסתתר במנהרות, למה הוא חי האיש הזה, אף אחד לא יודע. בואו נראה עוד כותרת אחת, יאיר גולן שלנו. היום זה היום שבו צריך לאמר רק משפט אחד. מדינת ישראל אישרה את עסקת החטופים, הם חוזרים הביתה. איך? איך? מה יש לך? זה כמו מודה אני אצלם. אין להם כאילו איזה... וואי, אלוהים ישמור אותי. טוב, בואו נראה גם, אני פשוט מראה דברים ברצף. כאילו, תוכלו להתייחס להכל, כי זה באמת הזיה. טור של אבי יששכרוף היום, חמאס רוצה להכשיל את הפסגה כדי להצליח במה שלא הצליח מאז תחילת המלחמה. לא הבנתי, זה נשמע כמו משפט של יאיר לפיד. לגרור את האזור כולו למלחמה כוללת, לכך צריך להוסיף את הקשיים מכיוונו של ראש הממשלה, שהוסיף לא מעט תנאים ומכשולים, וכך אם לא יירשמו הפתעות של הרגע האחרון, בעוד ימים ספורים, שוב נהיה בפתחה של מערכה האזורית, בניגוד למה שקורה עכשיו, שאיראן וחיזבאללה מאיימים עלינו, ואנחנו, הכל פה דבש. אהוד ברק, גם כן, הלך היום למגרש הביתי אצל אילנה דיין, שממש הקשתה עליו, באמת, זה היה רעיון מאוד קשה לאהוד ברק, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם. בואו נראה מה הוא אמר שם, האיש המופקר הזה. זה כבר לא סוד שראשי הצוות שמנהלים את המסע ומתן מעריכים שנתניהו לא רוצה להגיע לעסקה. זה לא סוד שיש מתח אדיר בינם לבין ראש הממשלה. אתה מצפה מהם שהם יצאו בגלוי ויאמרו את דעתם באופן פומבי? זה לא רק לא רוצה, זה נתניהו פועל אקטיבית, לפעמים בלי לידע אותם, אלא בסוף מעשה ולא בהתחלה, תחת חוות דעת שהם לא חוקי, לא עושה, הוא חורג אפילו מסמכותו. טוב, ועוד דבר קטן שקרה הערב. זה נורא עוזר, אני שמעתי את הרעיון הזה, ונורא קשה לשמוע את אהוד ברק, מה שאני עושה בראש, זה אני מדמיין אותו בתחתונים צועק על הטלוויזיה. זה נורא מוקל עליי, כי באמת, הבן אדם נשמע כאילו איבד לגמרי, כשאני מדמיין אותו ככה בסלון, זה הרבה יותר... לא סיימנו אותו לערב, אל תדאגי לנו עוד אחד שלו. טוב, רק משהו שקרה הערב, נעדכן אתכם. ניצן אלון, כך דיווח ירון אברהם, העביר מכתב לנתניהו שנוגע לעסקה ולמצב הקשה של החטופים, כי עד היום לא ידענו שהחטופים במצב קשה, וזה היה מאוד חשוב. תראו מה לשכת ראש הממשלה. זה מסמך, זה מחדשות 12, מסמך העזרה של ניצן אלון לנתניהו. ובהמשך לדיווח בחדשות 12, זה התגובה של נתניהו, ניצן אלון לא הגיש שום מסמך לראש הממשלה, אבל הוא הגיש לירון אברהם. אתה לא מודע לזה. ראש הממשלה בנימין נתניהו נתן לצוות המסע ומנתן מנדט, שסוכם על דעת כל ראשי מערכת הביטחון וצוות המסע ומתן. תעשה לי סדר. תראה, קודם כל, האירוע הזה שמתנהל בדוחה הוא אירוע הזוי גם בגלל הסיבה שהזכרת, שחמאס לא צד. זאת אומרת, מסע ומתן בדרך כלל מתנהל בין שני צדדים. צד אחד, שהוא הצד העיקרי, שהוא זה שהרים קשיים, זה שהוא זה שבלם את העסקה לאורך כל הדרך, גם בסיטואציות שישראל הסכימה לתנאים מסוימים בעסקה הזאת, הוא לא נמצא באירוע בכלל. זה דבר אחד. דבר שני, אילנה דיין שואלת את אהוד ברק, אתה חושב שהם צריכים לצאת ולומר שנתניהו הוא זה שבולם את העסקה באופן גלוי? אני לא יודע איך לספר את זה לאילנה דיין, אבל אני חי במדינת ישראל, ומה שאני שומע בשלושה, ארבעה חודשים האחרונים, זה כל מי שמעורב, כולל אלה שנמצאים בתוך המסע ומתן, תחת כל מיני גורמים אנונימיים, כל הזמן מדברים על זה שנתניהו הוא זה שבולם את העסקה, מה שלא נכון, מה שהוכח כלא נכון, אין ספור פעמים. וצריך להגיד דבר אחד, בסוף יש פה אחריות שלא לומר תקשורת פושעת סביב המסע ומתן הזה של העסקה, מסיבה מאוד פשוטה. אנחנו ראינו באמת את כל הקטעים האלה, עסקה גורלית, זאת ההזדמנות האחרונה, זה יום מאוד מאוד דרמטי. ואני טועה ביני לבין עצמי, יושב יחי סינואר בעזה, במנהרות של חמאס, כן, שהוא עצמו בנה, שהחיילים שלו בנו, ומה הוא חושב? הנה הוא אומר, מדינת ישראל הגיעה לרגע הכי קריטי מבחינתה, לרגע הכי גורלי מבחינתה, עכשיו אני צריך להסכים לעסקה? הוא צריך להיות מטומטם כדי להסכים לעסקה. התקשורת בישראל עושה את זה כבר במשך 10 חודשים, במשך 9 חודשים. כל פעם כשיש עסקה שמונחת על השולחן, בין אם חלק מהתנאים מסכימים לה ובין אם חלק מהתנאים לא מסכימים לה, היא פשוט מגיעה לפינה הזאת שהיא מכריזה כאילו זאת ההזדמנות האחרונה, קריטי, גורלי, דרמטי וכל מיני סופרלטיבים בומבסטיים כאלה, באופן כזה שהיא זו שמחתיעה את העסקה. טוב, התשובה... בוא נראה עוד. בבקשה. וזה למה
וזה למה חמאס בכלל לא תורח לשלוח את הנציגים שלו לדוחה. כי התקשורת הישראלית עושה את העבודה בשבילו, כי הוא אומר, הלחץ מופעל מבפנים, הלחץ מופעל על המקום הלא נכון הרי, הלחץ מופעל על נתניהו, כאילו נתניהו רוצה להכשיל את העסקה, כשבשורה התחתונה, זה תמיד היה חמאס, הם תמיד התלו בנו במשך חודשים, חודשים על גבי חודשים, מנסים להוציא כמה שיותר תנאים ולהשאיר את החטופים ברצועת עזה. ככל שנלמד שאנחנו רק מזיקים לשיחות המסע ומתן בשיחות על זה ובלחץ על זה ובהבנה שכולנו רוצים את כולם בבית כמה שיותר מהר, הלחץ צריך להיות מופנה לכיוון חמאס. ככה המצב איתה. טוב, בוא נראה עוד. רם שפע, שהוא גם היה פעם במפלגת העבודה, נכון? עדיין. לא, היה חבר כנסת מטעם המפלגת, כן. רם שפע, אין מחיר גבוה מדי. אין מחיר גבוה, נגיד עוד 7 באוקטובר, זה מחיר גבוה מדי? עוד 40 חטופים, זה מחיר גבוה מדי? עוד 350 ילדים מתים, ישראל, אל תורידו את זה, תשאירו את זה. ישראלים ככה מתים על הדרך, ככה, זה לא מחיר גבוה מדי? שהופקרו באופן בלתי נתפס, עסקה היום, עסקה היום, עסקה, מי מנהל ככה מסע ומתן? אני לא מבין את הדבר הזה, מצטער. טוב, עוד אירוע איזוטרי, אני גם רוצה, אני כמעט מיד בא אליך, ידידיה. היום היו דיווחים על זה שטראמפ שוחח עם נתניהו. אני רוצה להראות לכם את הדיווחים האלה, אוקיי? לדוגמה, יש לנו אחד ממעריב, בוא נראה אותו. הנה הוא בא, הנה זה עולה. טראמפ שוחח עם נתניהו על עסקת החטופים והפסקת אש בעזה. אתר אקסיוס דיווח כי נשיא ארצות הברית לשעבר, דונלד טראמפ שוחח בטלפון עם ראש הממשלה בנימין נתניהו. ומי שעובד באקסיוס, שם זה דופח, הוא ברק רביד, שכתב את הדברים האלה. מקורות אמריקנים, טראמפ שוחח עם נתניהו בטלפון על עסקת החטופים, הנשיא לשעבר שוחח עם נתניהו אמש, יום לפני סבב השיחות המכריע בדוחה. מקור אמריקני אמר כי השיחה נועדה לעודד את נתניהו להתקדם לעסקה, אך ציין כי אינו יודע אם זה אכן המסר שטראמפ העביר לראש הממשלה. לא הייתה פגישה. לא הייתה פגישה, חרמוני. אני? אם אתה רוצה, אתה לא חייב, אני יכול להגיד. אני מאוד מקווה שתהיה עסקה. זה לא תלוי רק בנו. האמירות גם שאין... אבל כל עסקה, כמו רם שפע? לא, אני אומר, המחיר יהיה קשה מנסוע. אבל ברור שיש אינטרסים למדינת ישראל שלא יכולה לסגת מהם. ככה מנהלים עסקה, להגיד הפוך זה לא רציני, סליחה שאני אומר את זה. מה זה הפוך? עכשיו, אני רוצה לך משהו. אני חושב שעשה נכון נתניהו ששלח את המשלחת לדוחה. כן. אני קצת חושש מזה שזה בדוחה, בסוגריים אני אשים את זה. יהיה בסדר. אבל אני רוצה להגיד לך שדווקא גם פנימית זה חשוב, וגם חיצונית זה חשוב, בטח אם חמאס לא בסיפור הזה, כי אנחנו צריכים להראות את הנכונות שאנחנו עושים את כל המאמצים. ואני אגיד לך גם יותר מזה. אני לא יודע לבוא ולהגיד על נתניהו שהוא מתנהל בצורה הזאת, בצורה שהיא צורה לא... לא ישרה, לא הגונה, לא... אתה יודע למה אני לא יודע את זה? כי בשביל להרגיע, כי בשביל להגיד את זה, ויש לי עליו ביקורת, אני מתנגד לו, ורציתי ללכת שהוא הולך הביתה אתמול, ואני רוצה גם מחר. אבל אני לא אגיד על ראש ממשלה במדינת ישראל כזה דבר, כאשר אין לי מידע שאני משוכנע בו, כי זה יגרום לי, זה לא קשור לנתניהו, זה יגרום לי למשבר עם המדינה. עכשיו, אם הוא יעסוק ב... יקבל החלטות פה... וגם עלילת דם. אם הוא יקבל פה החלטות, כי יש פה גם, צריך להגיד, יש שרים מסוימים בממשלה, שאני לא סומך עליהם בנושא הזה, שאני מרגיש שגם אם אני אביא להם דף ריק, ואני אגיד להם, תרשמו לי מה העסקה שאתם מוכנים, הם יחזירו לי את הדף ריק. אוקיי? יש שיקולים פוליטיים בהחלטות מדיניות תמיד. ואני כן רוצה להאמין שבסופו של דבר, גם נתניהו יקבל את ההחלטה הנכונה מבחינת האינטרסים של מדינת ישראל. זה אמרי. ויכול להיות שגם יש דברים מסוימים שצריך להתעקש. לגבי הדף הריק, אני אגיד, אני מעדיף את חברי הכנסת שתביא להם דף ריק והם יחזירו לך דף ריק. מאשר את חברי הכנסת, שלא משנה איזה דף תביא להם, הם יחתמו עליו בנוגע לעסקה, ואלה חברי הכנסת שמפחידים אותי. דבר אחד שאנחנו לא אומרים כמעט, חבר'ה, אם זו ההזדמנות האחרונה, אז מה אנחנו אומרים לגבי ה-70-80 חטופים שישארו שם? מה אנחנו אומרים לגביהם? האם אנחנו אומרים שאנחנו, ההזדמנות הזאת, משחררים את מי שאפשר ונגמר הסיפור? כי בסוף, זה האירוע, צריך להגיד את זה. לא מדברים על זה מספיק. אנחנו משאירים מאחור. זה לא שעכשיו באים אלינו, אומרים לנו, כל החטופים, ובואו תנו את המחיר שלכם. באים לנו על חלק קטן של חטופים, ואומרים לנו, אתם מאבדים כמעט את כל הקלפים שלכם. ואת זה התקשורת הישראלית לא אומרת, והיא זאת שכל כך דואגת לחטופים, היא משאירה המון חטופים מאחור, בלי שום קלף לשחרר אותה. חד משמעית, טוב. והיום, בתקשורת קצת אחרת, ראיינת רעיון ארוך מאוד ומכבד מאוד את שמשון ליבמן, שהיה בשעתו ראש המטה, לשחרור גלעד שליט. והיום...
הוא חלק מה... אני חושב, מהמטה כן. של ה... ש... או מה שנשאר ממנו, הוא דיבר על הפירוק, ומכותבי הספר המזעזע, מר הפקרה, איך הוא אומר לך ש... הוא רצו להכניס לארון הספרים, אתה יודע, את הספר על נתניהו. אבל היה, היה באמת דיון מכבד, ושאלת אותו כל הזמן, מה הקו האדום? הרי לכל אחד יש קו אדום. בסופו של דבר הוא אומר לך, לא להחזיר את ירושלים. נכון? נכון, זה היה הקו האדום. לא, עד לכאן. כן. ובאמת כל אחד צריך לשאול את עצמו, עם כל הכאב, זה לא נושא מצחיק, וכולנו שותפים לכאב, אבל מה המחיר? זה לא בכל מחיר. והדבר הזה הוא נורא, שוב... אין שום דבר בעולם שהוא בכל מחיר. שום דבר בעולם שהוא בכל מחיר. אין דבר כזה. רגע, שנייה, חרמוני. יש לי פשוט פה אורחת חשובה. אני רוצה להראות לכם לסיום. ראיתם את דובר צה"ל, מה שזימרי דיבר קודם, שמדבר על המנהרות בפילדלפי. לא הראינו לכם קצינים בצה"ל שאומרים שהם מתביישים ברמטכ"ל, עזבו את זה שנייה. אני רוצה להראות לכם שני קטעים, ואז נעבור לאורחת שלנו. הראשון שבהם הוא ראשי השב"כ, הוזכרה פה גלעד שליט. ראשי השב"כ לשעבר, מדברים בזמן הקמפיין של גלעד שליט. תגידו אם זה נשמע לכם מוכר הדבר הזה. הדרך היחידה להחזיר את גלעד שליט הביתה היא לשחררו תמורת שחרור מחבלים. אני מודע לסכנה שבשחרור מחבלים, אבל מניסיוני אני יודע ששחרור מחבלים כולל בהיקפים הרבה יותר גדולים. כאשר היה בעבר, ידענו כיצד להתמודד איתו. נדע להתמודד עם שחרור מחבלים גם הפעם. אני יכול לומר בוודאות מוחלטת שמדיניות הפיגועים של החמאס לא תלויה באותם מחבלים שישוחררו מהכלא במסגרת עסקת שליט. תראו גם את ציפי לבני. שהעולם לא רק מבין לראשונה שהברכות צריך למנוע אותם, אלא שהוא מתגייס לעשות את זה. ועוד דבר חשוב, גם ההכרה שהברכות הן כמו ירי. אם ממשיכים להבריח נשק, לישראל יש זכות להגנה עצמית. זה ציפי לבני מסבירה למה, למה עזבנו את ציר פילדלפי אחרי מבצע עופרת יצוקה, שהגיע עוד לפני שהראשי שב"כ האלה אמרו את מה שהם אמרו, ולפני חטיפת גלעד שליט, אגב. סליחה, אחרי חטיפת גלעד שליט, ב-2009, שכבר הבנו, גלעד שליט נחטף ב-2006, והיא מסבירה, אנחנו נצא מפילדלפי, כי הגענו להסכם עם העולם, אז לא יהיה הברכות. כולם מבינים שהברכות זה כמו ירי. ואנחנו נדע להסתדר עם זה. אז קחו הכל עם גרגיר של מלח, תנהלו עם עצמכם לפחות, כי זה לא יתנהל פה, וזה לא מתנהל באולפנים אחרים, כי פה פשוט אף אחד לא מוכן לנהל כמעט הדיון. לא יבוא לכאן מישהו עכשיו ונוכן לנהל לצערי דיון ענייני. מה אתם חושבים שנכון? מה נראה לכם הגיוני? זה נושא רגיש, אתם יכולים לתמוך בעסקה בכל מחיר, אתם יכולים להתנגד לעסקה בכל מחיר, אבל הדיון הזה חייב להתנהל. ואם הוא לא מתנהל בתקשורת, כי פשוט קשה בתקשורת במצב של היום, לפחות תנהלו את הדיון הזה עם עצמכם, שלא תתעוררו מופתעים בשבעה באוקטובר הבא. לפחות זה. אוקיי, ננסה לנושא באותו נושא. שלום לריקי ברוך. ערב טוב. את גיסתו של אוריאל ברוך. נכון. שהוא כרגע בעזה, גופתו בעזה. נכון. השם ייקום דמו, בואי תספרו לנו טיפה על אוריאל. אוריאל הוא בן 30. אם רק תגבירי, אם תוכלי טיפה להגביר את הקול, שגם הקהל ישמע. אוריאל בן 35, נשוי, אבא לשני ילדים קטנים. אוריאל נסע לנובה, בילה, נהנה, ובדרך חזרה הביתה הוא נתקל במחבלים שרצחו אותו וחטפו את הגופה שלו לעזה. אנחנו לא ידענו מה קורה איתו במשך 6 חודשים. ורק אחרי 6 חודשים בעצם התבשרנו שהוא נרצח, וגופתו מוחזקת בידי החמאס. אוקיי. מה שלומכם? ימים לא קלים. משתדלים. אוקיי. איך את רואה את מה שקורה כרגע, גם בדוחה, גם מסביב הדיבורים על עסקה? תראה, אני אגיד לך. הדיבורים על עסקה זה נושא שעולה על הפרק לא פעם ולא פעמיים במהלך החודשים האחרונים. זה נושא שבכל פעם מחדש מעורר תחושות של תקווה, של אמונה שאולי באמת נגיע לאיזשהו משהו. מצד שני, יש פחד נורא גדול לצד העסקאות שהן לא תמיד באמת מביאות את כולם הביתה, והן גורמות בעצם להרבה בעיות שיכולות להיות עתידיות. וכל הדיבורים האלו הם מחלישים אותי באופן אישי, ואני מאמינה שעוד הרבה משפחות, וכל פעם נותנים תקווה, והתקווה נעלמת, ואנחנו באמת... גם הפעם אני כאילו מרגישה שהדיבורים זה דיבורים, ואני... עד שאני לא אראה בעיניים שלי חטופים שהם חוזרים הביתה, מבחינתי אין עסקה, והדיבורים האלה יכולים
לדבר אותם תמיד, אבל מה שאני כן יכולה להגיד זה שחשוב מאוד לשים לב לעסקה המדוברת. אני כמובן בעד עסקה, כי לצערנו הרב, האופציות האחרות כרגע לא מתקיימות, בגלל סיבות אלו ואחרות, ואנחנו צריכים עסקה כדי להחזיר את החטופים שלנו, נכון. אבל צריך לשים לב שהעסקה היא תהיה עסקה טובה, טובה לעתיד שלנו, והכי הכי חשוב, טובה לחטופים שלנו, שיחזרו כולם. אנחנו כרגע בפני עסקה שלא תחזיר את כל החטופים, ותוותר על המון בעצם נכסים אסטרטגיים שהצלחנו להשיג במהלך הלחימה הקשה כל כך שאנחנו נלחמים כרגע. והסיכוי שישארו חטופים מאחור הוא סיכוי מאוד מאוד גבוה ומאוד מאוד מדאיג, בעיקר כשמדברים על בעצם לשחרר את ציר פילדלפי, ויש שם פחד מאוד מאוד גדול מהברחה של חטופים, שאנחנו לא נדע מה קורה איתם. אנחנו כמשפחה מאוד מודאגים מזה, ואנחנו באמת יודעים שיש למדינה שלנו אפשרות לעשות יותר. אנחנו מצפים וציפינו ממנה במהלך כל החודשים האלו לעשות הרבה יותר. היו הרבה הבטחות שהובטחו לנו בתחילת המלחמה, אם זה מניעת סיוע הומניטרי, אם זה שהבטיחו לנו שבעצם הולכים לחסל את החמאס, והבטחות גדולות, ובעצם בפועל אנחנו רואים שסיוע הומניטרי נכנס כרגיל, אם לא יותר. מחבלי חמאס אצלנו חיים. מה לדעתך צריך לעשות, ריקי? או מה אתם חושבים? אני באופן אישי רואה את זה כהמלחמה כרגע היא באמת לא בשפה שהם מבינים. זה לא השפה שהם מדברים. להם אין ערך לחיי אדם, אין להם ערך לכלום. הדבר היחיד שנוגע בהם באמת זה האדמות. והם קיבלו את האדמות מאיתנו, את כל גוש קטיף, בגלל שקיבלנו הבטחות מהם שלא יהיה יותר טרור. שאנחנו לא נקבל מהם לא רקטות ולא טילים ולא טרור, ואנחנו קיבלנו פעם אחרי פעם אחרי פעם ושתקנו. ופה הטעות הגדולה שלנו. ואם אחרי השביעי לאוקטובר לא הבנו את זה, שאנחנו צריכים לקחת בחזרה את האדמות האלו, אז אנחנו בבעיה חמורה. כי אני מאמינה שאם היינו נוגעים, ביום הראשון נותנים להם להבין שהאדמה שהם קיבלו מאיתנו היא לא שלהם יותר, החטופים היו בבית ממזמן. וזה כרגע הדבר היחיד שאנחנו לא מספיק מדברים עליו ולא מספיק מניעים אותו. משום מה, יש איזשהו פחד לדבר על זה, וזה דבר חשוב מאוד שצריך לקדם אותו וצריך לדבר עליו. ואני מאמינה שביום שהחמאס יבין שאנחנו נוגעים לו באדמות, בקודש הקודשים שלו, הם יבינו שכדאי להם מאוד לשחרר את החטופים ולהחזיר אותם הביתה. תגידי. אני לא פעם חוזר לזה, כי באמת, את יודעת, אנחנו יושבים כאן ואנחנו לא, בכלל לא מתקרבים להיות בנעלייך, בנעלי המשפחה, וגם לנו כל הדיווחים והעליות והירידות, זה עושה מאוד רע. זה משהו שאתם מתעדכנים בו, מתנתקים ממנו, מנסים להבין? תראה, אי אפשר להתעלם. כמה שאנחנו מנסים ורוצים להגיד, כאילו, בסוף אנחנו מקווים שתהיה עסקה טובה. אנחנו כל הזמן, כשמדברים על עסקה, אנחנו מנסים לנבור בפרטיה עד כמה שאפשר. גם לנו לא נותנים כל כך הרבה מידע כמשפחות, אבל אנחנו מנסים באמת להבין על מה מדובר, ואנחנו באמת רוצים שתהיה עסקה, אבל לצערנו הרב עוד לא דוברה עסקה, עוד לא הגיעה עסקה שתשיב את כולם. אנחנו כרגע לפני עסקה, אני באמת מבינה את החשיבות שצריך שיהיה עסקה, אבל חשוב מאוד לשים לב לכל הנוגעים בדבר, שלא יפקירו אף אחד מאחור. יש לנו 115 חטופים, חלקם בין החיים, חלקם לצערנו הרב כבר לא בין החיים, וחשוב להחזיר את כולם. לאוריאל יש שתי ילדים קטנים, יש לנו עוד חטופים שהם נרצחים, שיש להם משפחות פה, שהם צריכים לסגור את המעגל הזה, הם צריכים לדעת שהסיוט הזה נגמר, מתחילים לשקם את החיים שלהם. אנחנו לא יכולים לשקם את החיים שלנו כרגע. וזה חשוב מאוד להביא את כולם. ועסקה שלא תביא את כולם היא מבחינתי עסקה לא טובה, ואני לא רוצה לתמוך בכזו עסקה. לכן אני באמת באמת מקווה שכל מי שכרגע מקבל את ההחלטות ומנהל את העסקה, ידע ויבין שאנחנו מצפים לעסקה שתכלול את כולם ללא הפסקת לחימה שהיא ללא הגבלת זמן. כי זה אומר שבעצם החטופים שלנו יישארו שם ללא הגבלת זמן. אנחנו צריכים
דדליין יותר ברור, אנחנו צריכים רשימת חטופים, אנחנו צריכים לדעת מי משתחרר, מתי משתחרר, מה הצעדים, לא משחררים נכסים אסטרטגיים על ההתחלה, שומרים הכל עד שאחרון החטופים חוזר. ריקי ברוך. גופתו של אוריאל ברוך, השם יקום דמו, שגופתו לצערנו מוחזקת בעזה, את גם הגנבת את זה, הוא היה אב לשני ילדים, לחמש ושמונה, הותיר אחריו גם אישה. אנחנו איתכם, מחזקים אתכם, אוהבים אתכם. תודה שבאת לדבר איתנו, ואני מקווה ש... גם ההחזרה של אוריאל, של הגופה שלו בעזרת השם, אני תהיה קרובה מן הסתם, אבל אני מתפלל יחד איתכם שזה יקרה בקרוב. אני רוצה רק באמת לפנות לעם, לקהל. אנחנו מקיימים בכל יום שלישי עצרת שרים יחד לשובם. זו עצרת שמתקיימת בכיכר החטופים, היא בשבע בערב מתחילה, יש מעגלי שיח עם המשפחות. זו עצרת שהיא לא פוליטית, זו עצרת לאחדות. מאוד מאוד חשוב להגיע, לתמוך במשפחות, לשמוע סיפורים אישיים, להתחבר למשפחות של החטופים ולכל חטוף וחטוף בפני עצמו. החיבוק הזה הוא חשוב לנו והתמיכה של העם חשובה לנו. ושוב, זה ללא פוליטיקה, זה נטו אחדות, ואנחנו באמת רוצים לראות את כולם מגיעים לשם. ריקי, תודה רבה. תודה לכם. עכשיו במעבר חד, או לא כל כך חד, בא לכם, לא בא לי על סקר. אני אגיד לכם מה יש בסקר. נתניהו מוביל עם הכי הרבה, בהתאמה לראשות ממשלה, כמו שהיה בשבועות האחרונים, זה היה במהדורה. אני רוצה להראות לכם משהו אחר שהוא בעיניי, הוא בלתי נתפס. יואב דותן, שהוא פרופסור למשפטים, מהמתנגדים הגדולים של הרפורמה, הוא דיבר דיבורים. אני רוצה שתראו מה הוא אמר. אני מתנגד לרפורמה הזאת ואני אפגין נגדה. כן, ושאלו אותי, איך אתה מסביר את העמדה שלך? אמרתי שאם אני צריך לבחור בין ממלכת הכזבים של אהרון ברק לבין ממלכת הטרור של איתמר בן גביר, אני נשאר עם האפשרות הראשונה. זה מה שאני אמרתי בהתחלה, וזאת הייתה עמדתי. ולכן אני חושב שאת הקונטקסט הנכון לראות את מה שבית המשפט עשה פה הוא הקונטקסט הפוליטי. בית המשפט בעצם, בשורה התחתונה, אמר פה אמירה פוליטית. זה מה שדעת הרוב עשתה. ולכן גם אם יש כאן בעיות רציניות מאוד בעקביות האנליטית או המשפטית של דעת הרוב, ויש כאן בעיות, אני יכול להבין למה דעת הרוב עשתה את זה. האם מבחינה משפטית אני חושב שדעת הרוב מחזיקה מים? התשובה היא לא. הבנתם? מה שהוא אומר בעצם זה, תראו, הייתה כאן ממשלה שלא אהבנו. עכשיו, יואב דותן, יש את העמדות המשפטיות שלו, הן גם לא רלוונטיות בגלל מה שהוא אומר כאן. יש ממשלה שאנחנו לא אוהבים, אז בית המשפט קיבל החלטה פוליטית כדי שהיא תצא נגד הממשלה הנבחרת. תגן על זה, ערן. איזה החלטה הוא קיבל פוליטית? הפסק דין של הסבירות? כן. אני לא חושב, אני עם כל הכבוד, אני... לא יודע, באמת אנחנו כנראה חוזרים לשגרה אם התחלנו לחזור לרפורמה. לא, לא, אבל... העניין פה, אם בית המשפט, האם בא לא פרופסור, מתנגד בכיר לרפורמה, אני... ואומר בית המשפט פוליטי, עזוב עכשיו את העניין. אני חולק עליו. Okay. אני חושב עם כל הכבוד, אני חושב שהמצבור של החקיקה שנעשה פה, היה מצבור שבא לשנות בסופו של דבר, בסוף שלו, בתהליך, בתוצאה שלו, באנגיים שלו, הוא היה משנה את מצב הצבירה של מדינת ישראל, ממדינה דמוקרטית, ליברלית, דמוקרטיה ליברלית, מה שנקרא, למשהו אחר. כשאתה עושה שינוי בקור של שיטת של השיטה הדמוקרטית שלך, אלה דברים, אתה יודע מה, הממשלה, ואמרתי את זה אז בזמנו, בזמן החקיקה, ממשלה נבחרת, כנסת נבחרת, יש לה פרובוקטיבה לקבל החלטות גם בכל אחד, מאוד דרמטיות, על מלחמה, על שלום, בניית יישובים, פינוי יישובים, תקציב, מה שאתה רוצה. אבל כשאתה משנה את כללי המשחק, את הקור של כללי המשחק הדמוקרטיים... בסדר, הוויכוח הוא לא על הרפורמה, שאלתי שנייה, אם הוא צודק, אם הוא טועה... שאתה משנה, אז הנה, אני עונה, כן. כשאתה משנה את הבסיס של כללי המשחק הדמוקרטיים, זה דברים שנעשים שינויים כאלה ברוב הרבה יותר גדול, בהסכמות רחבות, ואם זה לא שנייה, נעשה, כמה, זה לא חוקתי. תגיד, כמה נגמר פסק דין הסבירות? פסק דין הסביר, אתה, סליחה, עם כל הכבוד, בית כמה, משפט... כמה? לא, אתה מסתכל על זה... דיברת עכשיו על רוב, אבל... שהוא רוב חשוב, כמה אין נגמר? אין בעיה, אני גם הייתי בעד... בוא נשב, רק לתאי, מי שלא הבין. אין בעיה. אז אל תמכור לי פה רוב חשוב, לא, וזה... לא, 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 15 בני לא. אדם, כן. זה לא אותו דבר. ושתי שופטות בכלל היו בפרישה וזה, בקיצור, יואב דותן צודק, כן. איפה עם העיסוק הזה? זה סתם... להתעסק במערכת המשפט, כאילו זה משהו שהוא באמת קיים. זה שלטון שנגנב על ידי הצד של חרמוני. הרי לכולנו ברור, חרמוני, שאם נניח, סתם אני אומר, נניח רוב העם היה, זאת אומרת, כמו שהיום הימין היה שמאל, אוקיי? ובבית המשפט היו יושבים 10 מתנחלים,
ערבי ושמאלני, אוקיי? אתה לא היית מדבר איתי על זה, היית אומר לי שיש בעיה בייצוג, ושחייבים לשנות את זה, ולא היה מעניין אותך. הרי אתם קצת כוחני, וכשעניין... הרי כשהייתם צריכים להעביר הסכמים בהסכמה רחבה, למשל, כמו אוסלו, ההסכמה הייתה כל כך רחבה שהיא כללה טויוטה או מיצובישי ושני שרים שהייתם צריכים לגנוב כדי להביא... די עם זה, די. אין לי כוח כבר לדיונים האלה. זה שלטון במדינת ישראל, בית המשפט העליון. עד שלא תהיה רפורמה, זה יישאר השלטון. לא להתייחס לזה כמערכת משפט. זה מערכת פוליטית לגמרי, שלא ישקרו לכם. אם תקרה הרפורמה, אני לא יודע, הימין מורתע, אבל בסוף זה יצטרך לקרות, כי הימין, אתה רואה את זה בדברים קטנים, כמו ההפגנות מול הפצארית, כמו כל מיני דברים כאלה שמתעוררים, הפגנות שדה תימן וכאלה, הימין בסוף יפסיק לסבול מול שלטון השמאל שגנב אותו לבג"ץ. כן, טוב. אנחנו ככה מתחילים להנמיך אוף. אני מבקש מכולם לסדר את המגשים ולשים שנייה את הזה ולסגור את ההוא שם בחלון של המטוס. אנחנו קצת נוריד עניינים כבדים, רפורמה וזה, רק רציתי להראות לכם את זה. עכשיו אני רוצה להראות לכם משהו שכתב יהודה שוחט, שהוא עיתונאי ותיק, עבד בידיעות, היום לדעתי בליברל. מסתמן שהוא לא כל כך ליברל, לא כזה ליברל, תראו מה הוא כותב. למה בעצם את אל-ג'זירה ואת אל-מנאר סוגרים, בזמן שערוץ 14 מקבל הקלות, למרות שהוא מסייע לאויב, יותר מכל ערוצי המחבלים ביחד? הזכרת שהוא עורך בליברל? כן, עורך בליברל. זה הקטע הכי מצחיק, שהאיש הזה הוא עורך בעיתון שקוראים לו ליברל, אוקיי? זה נראה לי ממצא את זה. בהחלט. לפני 20 שנה הוא היה מה זה חמוד. באמת, היה בחור נחמד כזה, אבל הרבה עיתונאים שאני רואה פה במי צייץ, ואני מכיר מהחיים מפעם, קורה פה משהו, כי זה אירוע, אני לא רוצה להגיד נפשי, זה אירוע... לא, לא נפשי שלו, אבל אירוע נפשי קולקטיבי של הרבה אנשים ביחד. מה שנקרא... אני אומר על הרבה עיתונאים, לא רק עליו. יאקי. לא, אז במקרה... רגע, יאקי. תעשה קצר, כי אני רוצה פרשת שבוע. ממש במשפט אחד, תראה, זה די מדהים, כן, במקרה הזה זה יהודה שוחט, אבל אנחנו רואים את זה כמעט ערב-ערב לגבי המון עיתונאים אחרים. תמיד לחשוב את העובדה הזאת שחי כאן דור, שבמשך שנים ארוכות האנשים האלה מבוקר ועד לילה הם אלה שעיצבו והנדסו את התודעה מבלי שהיה מישהו שישמיע את הקול הנגדי או את הקול השפוי יותר. ותראו את נקודת האור, הוא חושב שאל-ג'זירה ולמנאר מחבלים, וגם התקדמות מסוימת, כן. טוב, לפיד לילי, ואז נעשה פרשת שבוע. בואו נראה לפיד לילי, לפיד לילי, לפיד לילי. אני לא יכול לסיים בלי, אסור לי, זה הלכתי. אין לי שור, יאיר לפיד ביקש להעביר החלטה בכנסת, שחייבים לפיד לילי, כי הרב עובדיה אמר. בואו נראה לפיד לילי. אמרתי, יש שתי אפשרויות. הראשונה היא שיכול להיות שהם עד לכך בורים בתנ"ך. בניגוד לכל האגדות העממיות, זה פשוט לא נכון שלבן דרש מיעקב לעבוד 7 שנים בשביל רחל. ויתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, משה מתפלל, קורא את השמיים, בטל את הגזרה, תן לעבור. רק רוצה להיכנס לארץ, אבל השם אומר לו, זה לא יקרה. רב לך, אל תוסף דבר אל היות בדבר הזה. משה מקבל את הגזרה, מבין שאין לו ברירה, נזכר במתן תורה, בכל המצוות, שוב חוזר על ההבטחה. 10 הדיברות, הפטרה של נחמה ושלום, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו, הוא איתנו לעד. אבינו, מלכנו, חוננו, עננו, שמור על עמך ישראל. ולא תבוא צרה. יפה, לכו תראו את ההמשך, לכו תראו את ההמשך של זה ברשת, ופרשת שבוע והפטרה וכל הדברים האלה. וראיתם, קצת תלמדו מדברי התורה של יאיר לפיד. יעקב, לבן, 7 שנים, הוא החליט שמה שכתוב בתורה זה לא נכון. הוא יודע. טוב, סיימנו. תודה רבה לכם, תודה רבה לקהל. תודה רבה ליתם זינרי. תודה רבה ליאקי אדמקר, תודה רבה רבה לידידיה מאיר, תודה גדולה מאוד לליטל שהוא זכה להצטרף אלינו, ותודה רבה לערן חרמוני. במוצאי שבת יהיה פה יותם זמרי.